חג שמח ישראל, לג שמח ישראל, לג שמח דנה ורון. סוף סוף את כאן. כן, התגעגעתי ממש. ממש ממש. איזה אולפנים מהממים. כן, כן. אולפנים מהממים, זה גם מתאים לחג שבאת ביחד עם הכל. הלל ביטון רוזן, נשאר איתנו. חג שמח. בכיף. חג שמח גם לך. אנחנו נהיה כאן לפחות עד חצות. כי אתם יודעים, במדינה שלנו לפעמים דברים מתעוררים. אנחנו נהיה כאן עם החג המיוחד הזה. אתם יודעים, כל שנה, כל שנה, המונים, המוני בית ישראל מגיעים למירון. השנה הקדוש ברוך הוא החליט להוציא את העולם לשיפוצים, הכל נראה אחרת. אז אנחנו מקבלים את הדין ופועלים בהתאם, אבל יש לנו צוות שנמצא במירון, בהדלקות, בכל האירועים הנפלאים והמרגשים שיש שם. צבי טסלר שלנו שנמצא שם, אנחנו איתך. חג שמח! חג שמח, בועז, כן, קודם כל, אני תשאיר לעצמך זמן, חצות אתה לא הולך הביתה, חג שמח לך, חג שמח לדנה, חג שמח להלל, תשמעו, יש כל מיני דברים שנזכור מהשנה בלג בעומר, ללא ספק, לג בעומר שונה, כאן במירון, לא כמו לג בעומר בכל שנה, אחד מהדברים זה הדברים שנשא כאן ממש עכשיו הרב יצחק דוד גרוסמן, רבה של מגדל העמק, פרקי התהילים שהוא קרא ברגש ובתחנונים, ואמירת מי שברך והתפילה לשלום החולים, לשלום חולי הקורונה והחולים בכלל, ועכשיו הקריאה הזו של שמע ישראל, הקבלת עול מלכות שמיים, אווירה דרוכה, אווירה מיוחדת, אווירה שאנחנו לא רואים אותה כל שנה, אבי, מרגש מאוד וקשה, קשה גם. בהחלט, כשמי שנמצא על הטריבונות זה רק כתבים ועיתונאים ולא החסידים, אז זה באמת אווירה קשה. בוא נשמע רגע את קבלת עול מלכות שמיים, רגע מאוד מאוד קדוש במעמד הזה. כן. אם מישהו מדבר איתי, אני שומע חלש, חלש שזה קורה. החוסר הזה, הגעגועים, ואנחנו עוברים, שומעים את עכשיו נשמע אחרי הקריאה הזו, את הניגון, וזה דרך כזאת לעבור עכשיו הקריאה, אנא השם הושיע נא, אנא השם הושיע נא, אנא השם הצליח נא, אנא השם הצליח נא, קריאה, זעקה, דחינה ובקשה מהשם, שהלג בעומר הזה יהיה גם, יחזיר אותנו אחורה. בהחלט. לימי תלמידי רבי עקיבא. מתגעגעים גם לצפיפות. אחורה מספיק שנה אחת אחורה. כן, אני אומר, את המעגלים אבל כאן. זה גם, מתפללים שהשנה, כמו אז שנסתיימה המגפה של תלמידי רבי עקיבא, 24,000 בלג בעומר, שגם השנה יהיה סוף למגפה הזו, ובאופן מסורתי, בשלב הזה, אנחנו
אנחנו הולכים לסדרה של ניגונים, ניגונים של ימי תשובה, ניגונים של געגועים, של כיסופים, שמכניסים אותנו מהאווירה הזאת של יום הכיפורים כמעט, אווירה של ערב ל"ג בעומר. בהחלט. להדלקת המדורה, הזכרנו עכשיו בתפילת ערבית, את הברכה, את ספירת העומר, ספרנו היום 33 ימים לעומר, ואנחנו בעצם נכנסנו לתוך ל"ג בעומר, ואחרי ימים של אבל, אנחנו ניכנס לימים של שמחה, לימים שהערב מתחילים להתחתן, וימים שאנשים שלא הסתפרו מסתפרים, ואנשים שוברים את האבל ומתחילים את השמחה. והשלב הזה לא קורה בבת אחת, ואנחנו מתכוננים אליו עם הניגונים האלה. כעת ניגון של אבינו מלכנו, מה יש לומר יותר, מראש השנה ממשיכים אחר כך עם ניגון ארבע בבות, ניגון כיסופים וגעגועים שחיבר בעל התניה, שאני באופן אישי כשאני שומע את הניגון הזה העין, אני לא צריך בצל, העיניים תורות. ניגון שגם הרבה מנגנים אותו בחופה, שרים אותו בחופה כדלת בבות, ומזה תנתן האות, והאדמור מבויאן שממשיך את השושלת ידליק, אגב הוא לא פה לבד, עוד שורה של רבנים ואדמורים מלווים אותו ונמצאים איתו במעמד הזה, בין האדמור ממוג'יץ ועוד רבנים שיהיו יחד איתו שותפים בהדלקה, ויחד איתם שפים בעצם את כל עם ישראל ואת הצופים שלנו בבית. וצריך להגיד רק שהרב שר את אותם ניגונים עם קומץ של כ-50 חסידים בלבד, שבכל שנה מדובר באלפים. זאת אחת ההדלקות, אם לא ההדלקה הכי משמעותית כאן בהר. בכל שנה מדליקים כאן לפחות 20 הדלקות לאורך הלילה והיום של מחרת, והנה בלילה הזה 3 הדלקות בלבד. ההדלקה הזו של האדמור מבויאן, לאחר מכן הדלקה ספרדית, אותה מובילים הראשונים לציון הרב עמר, הרב יצחק יוסף, וההדלקה של הציונות הדתית לקראת חצות הלילה. אלה בעצם כל 3 ההדלקות לשנה זו. והנה הניגון, ניגון המרגש הזה, דלת בבות. דלת בבות יש לו 4 חלקים לניגון, ניגון שחיבר אותו בעל התניה רבי שניאור זלמן מלאדי, מייסד חסידות חב"ד. ניגון שהוא על פי הסוד מרמז ל4 עולמות על פי תורת הקבלה. אנחנו היום ביום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, מחבר ספר הזוהר, וברוחניות יש 4 עולמות: אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. ובעצם הניגון הזה לוקח אותנו, ומכל שלב בניגון אנחנו עולים לעולם נוסף ומתעלים יחד עם הניגון ומתחברים אליו. וכתוב בחסידות שעולם הנגינה הוא קרוב, יש אומרים אפילו מעל עולם התשובה, כי היכולת של השירה והנגינה היא נוגעת בעצם הנפש. ואפילו דווקא ניגון כזה שאין לו מילים, שיר ללא מילים, דווקא הנשמה זועקת את המנגינה, ומחברת אותנו למי שכתב את המנגינה, ומחברת אותנו להתעלות הרוחנית הזאת, להדבקות הרוחנית הזאת. ואנחנו יכולים רק לומר לצופים שלנו, צבי, לעצום עיניים ואולי לנסות בעצמם לחוות את מה שאנחנו חווים כאן, את הרגעים המצמררים האלה. אני יודע שהרבה לבבות מתכווצים עכשיו, הלבבות שנמצאים כאן בכל שנה בעצמם, עם ישראל, הלב החזק והפועם הזה שנמצא כאן במאות ואלפים, בכל שנה מספרים לנו, היו 500,000 במירון, עברנו את 500,000, שיא חדש נכבש השנה, אנחנו יודעים שזה הולך ומתעצם, אבל השנה הזאת רק כאן, רק כאן אולי מבחינת אנשים, אנחנו יודעים שבנשמות ובלבבות כולם מאוחדים, ואנחנו ננסה כמה שניתן בלילה הזה להעביר את התחושה הכי משמעותית שאפשר של מירון אל הצופים שלנו בבית, כדי שבאמת יוכלו לקבל את האוויר ואת האווירה הזו הישר הביתה. אז רגע לפני שאתם עוצמים עיניים, מי שעוד לא עשה את זה, תדליקו נר בבית לכבודו של רבי שמעון בר יוחאי, תעצמו עיניים ותתחברו איתנו דקה אחת לניגון הזה, ניגון 4 הבבות של בעל התניה. והדלקה מיד אחרי הניגון. נכון. צבי טסלר, רב שמיט, אתם שם
מירון, אני מבקר במירון לאחרונה, אבל לפני הכל צריך ככה לשים דברים על השולחן. אני לוקח את עצמי כמה שנים אחורה, אני בא מבית דתי, כיפות סרוגות, אבל בית אשכנזי. אצלנו לא דיברו על מירון, לא על ל"ג בעומר, לא נסעו למירון בל"ג בעומר, זה היה יותר מנהג ספרדי, של ספרדים, צריך לומר. אבל עם השנים זה הפך להיות של אמוני בית ישראל. כששידרתי משם לערוץ 20, שידרנו משם לפני כשנתיים, גם לפני שנה, אבל אני שידרתי לפני שנתיים משם, שחצי מיליון איש בסך הכל הגיעו למירון בימים, ביומיים האלה, ראית שם אשכנזים וספרדים, כל העדות באים, פתאום נהיה חג של כל עם ישראל. נכון, האמת היא שהרבי מלובביץ', גם אנחנו יודעים שהוא יסד את התהלוכות של ל"ג בעומר, אז הוא קורא להם יחד כל ילדי ישראל, כי כל העניין הזה של ל"ג בעומר זה מפגן של אחדות. אנחנו רואים שם על הציון ליטאים וספרדים וחסידים ושומרי מצוות וכאלה, עמך ישראל שלא שומרי מצוות אבל אוהבים את המנהג הזה, ואנחנו רואים פעילות גדולה של אשל, של אכילה שתייה לנה, ודואגים באמת באמת שיהיה מכל טוב לכולם, כדי שכולם יתחברו לצדיק הזה שקוראים לו רבי שמעון בר יוחאי. והמפגן הזה של האחדות, החוצה מגזרים אפשר להגיד, הוא באמת תוצאה של צדיק מאוד מאוד מיוחד, רבי שמעון בר יוחאי, מייסד ספר הזוהר, מי שכתב את ספר הזוהר, את סודות הקבלה והזוהר, ובאמת אומרים בארמית, בזכות די, פקון מן גלותי, זה הסיכוי שלנו לצאת מן הגלות. מהגלות. זה ספר הזוהר, סודות הקבלה והזוהר. אנחנו יודעים שהיום לא רק עם ישראל לומד את הדברים האלה, עד מדון הזה הגיע, ואנחנו רואים שיש כל מיני קורסים וניסיונות להכיר ולהתחקות אחרי הדבר הגדול הזה שנקרא ספר הזוהר, ולא סתם הוא נקרא זוהר, לא בכדי. ולא בכדי גם מי שלא יודע להתעמק כדאי שידע. כן, כן. נכון, למרות שאני חייבת להגיד לך שבאמת, אם מתנים את היציאה מהגלות בלימוד, כנראה שכולנו מחויבים לגעת בזה איכשהו. אני יכולה לספר לך שחסידות חב"ד וספר התניא בפרט, הוא ספר שכאילו לועס ותוכן הדק את הזוהר והקבלה למקומות שגם אני וגם אתה יכולים להבין וללמוד, כי כן, יש עניין לגעת בתכנים האלה, כי התכנים האלה הם תכנים שאמורים לקרב אותנו לעצמנו ולקרב אותנו לייעוד שלנו הפנימי והחיצוני. והמקום הזה של האחדות שאתה מדבר עליו, אני חושבת, אף על פי שכאילו ראינו את התמונות כאן שהם ככה מתבאסים וכולם מצרים על זה שהשנה מירון שוממה, בדד ישבה מירון, אבל אני חושבת שכולנו מרגישים איזשהו סוג של אחדות, אפילו מהבתים, עם הזומים, עם הלייבים, עם ההתחברות לערוץ 20, מרגישים כולנו חלק מהדבר הגדול הזה, אף על פי שהוא מתבטא עכשיו אחרת, ואנחנו לא יודעים מה התוכניות של הקדוש ברוך הוא ושל רשב"י, ולמה זה צריך להיות בצורה כזאת של התכנסות הפעם, אבל אני כן מרגישה איזושהי אווירה מאוד מאוד חגיגית ומאוד מאוד משמחת וקדושה, וזו זכות גדולה, ואני שמחה על האפשרות לשבת כאן ולחגוג את היום הזה איתכם. כן, טוב, יש לנו עוד הרבה על מה לדבר בתוכנית הזאת שתימשך עד חצות. יהיו כאן בהמשך גם הרב שמואל מורנו, אחיו של עמנואל מורנו, גיבור ישראל, סגן אלוף שנהרג, ממש אחד מהסיפורים הגדולים, אנחנו נהיה גם איתו, ונהיה גם עם אריה קינג כאן, נספר לכם על דברים שרבים לא יודעים עליהם בכלל, על כל הנושא של רכישת אדמות באזור הצפון, עד קרבת מירון, יש הרבה דברים שמתרחשים כדי שנשמור על הארץ הזאת. אנחנו נצא להפסקה קלה, מיד מיד, נשוב. שוב חג שמח ישראל, אנחנו בשידור מיוחד, עד חצות, כאן ממירון עם העמדה שלנו, וכאן מהאולפן בירושלים, בירתנו הנצחית, איך הכל מתחבר יחד, ירושלים, מירון, חיבור מאוד מאוד מרתק. בוא נלך לשנה שעברה, המונים במירון, השנה קורונה, עזוי, השאירו אותנו בבית, ראינו גם היום את ארי דרי קורא שלא להגיע, ואחרים שקוראים, שמרו על הבריאות, כי זה מקום המוני שבאמת אפשר ומסוכן להיות בו מבחינת הקורונה. השנה אנחנו במצב שונה, אפשר לומר אפילו עזוי, אבל עדיין חוגגים בצורה אחרת, בצורה של דרך הטלוויזיה, הדלקות שנמצאות שם, אבל לא עם המוני בית ישראל. אין ספק שאם היינו עכשיו במצב רגיל, פקקים לאורך כל הדרך, צירים סגורים, חניונים, מילה שלך ועוד מעט גם נראה איך זה היה נראה בשנה שעברה. אז לא רק שנה שעברה, היום באמת פורסמה תמונה מ-1960, בה באמת רואים את הפקק האדיר
בעלייה להר מירון בלג בעומר, ובאמת אני חושב שהקדוש ברוך הוא מאז שהתפרצה בעצם מגפת הקורונה במדינת ישראל, העביר את עם ישראל פה מספר שיעורים, גם בצניעות, גם בשמירה על התא המשפחתי, גם באמת בכל מיני דברים, ובאמת אם נחבר את זה גם למה שקורה היום, השר אריה דרעי באמת באמירה מאוד מאוד אחראית, אומר, אני וחברי הכנסת משס יכולים להגיע למירון, בניגוד לכלל עם ישראל, אבל אנחנו לא נלך ונעשה את זה. זה באמת יצטרף איזושהי ביקורת, באמת שאנשים אמרו, רגע, עם ישראל לא יכול, אז האנשים שהם נבחרי הציבור שלו כן יכולים, אז באמת הם קיבלו שם איזושהי החלטה נכונה. ל"ג בעומר זה באמת איזשהו מועד מאוד מאוד מרגש שאנשים... כן, טוב. כן, טוב, בוא נחזור למירון שם. צבי טסלר, לאבי שמיד, שנמצאים במירון. ל"ג בעומר שמח. חג שמח. לבת אחת, הכל פה השתנה. המדורה נדלקה. ואלה שנמצאים פה, אין פה המונים. אבל השמחה היא גדולה, והריקודים. ובועז, אתה חסר פה. כשהיית פה לפני שנתיים, רקדנו יחד. הפעם אני ארקוד איתך מפה. יחד עם מי שנמצא פה, מעטים, אבל רוקדים בשביל רבים, לכבוד התנא האלוקי, רבי שמעון בר יוחאי, שוב ושוב רוקדים את זה, ובזמן שחוזר על עצמו, מרגש כל כך כל שנה מחדש. ומי שיסתכל עליך, צבי, ורואה את השידור איתנו כאן יחד, לא מבין שאין המונים, כי לפי החגיגה ולפי ההתלהבות שלך, זה נראה כאילו כמו כל שנה, מאות אלפים מאחוריך. לא, תשמע, זה אין מה לעשות. זה בסופו של דבר, ברגע שהמדורה נדלקת, משהו קורה באוויר. אתה רואה את זה על האנשים פה, משהו קרה בשנייה אחת, השמחה הזאת, שמחתו של רבי שמעון בר יוחאי, נכנסת אל האנשים, מתפרצת אל הלבבות, והרגליים פשוט נעות. זה יפה לראות, אגב, שרוב הקהל פה הם עיתונאים בכלל, ומעניין לראות את העיתונאים שמאחורי המצלמות, שלא מצליחים להתנתק מהשמחה, ורוקדים במקומות שלהם. אם תרצה, יש פה בערך בכל ההר, בערך 500 איש, במקום 500,000, אז כל אחד מאיתנו מייצג 1,000 איש. איתכם באולפן, אנשים בבית, ואנחנו שמחים גם עבורכם מכאן, וזה שמחה והתרגשות ותפילות. אגב, בועז, פרסמנו בערוץ 20 היום, בעמוד הפייסבוק של ערוץ 20, פוסט שמזמין את הצופים להיכנס, לרשום את השם בשם האמא שלהם, ואנחנו נתפלל עבורם. אז אפשר עדיין להיכנס, אני מקבל את השמות מצוות הניו-מדיה של אתר ערוץ 20, להיכנס, לרשום את השמות, ואני בלי נגר בהמשך הערב, אחרי שיגמר השידור איתך, אלך ויתפלל עבור כל אחד ואחד, וגם עבורכם באולפן, עבורך בועז, עבורך דנה, עבורך הלל. כן, עבור עם ישראל כולו. תשמע, זה שידור באמת מאוד מרגש, כי בדרך כלל אלה שנמצאים במירון, החצי מיליון האלה לא רואים את השידור. היום הם יושבים בבית ומסתכלים על ערוץ 20, אין להם אופציה אחרת, אין ברירה אחרת, כי זה מה שקבעו לנו מלמעלה. זה המצב, מצב באמת מוזר משהו. אתה יודע, צבי, כל שנה במירון יש את הנושא של הכנסת אורחים. יש שם מפעלים שלמים של התנדבות ודברים כל כך רבים, שהשנה נדמו, הם לא קיימים, הם לא יכולים להתקיים במצב הזה. נכון, האמת שיש עדיין הכנסת אורחים של מירון עשתה גם השנה, וכמובן בהיקפים מאוד מצומצמים לטובת אלה שכן הגיעו. אתה זוכר את משפחת בולטון שהיינו אצלה במירון? אז הייתי שם היום, הלכתי לראות, עניין אותי, מה יהיה שם? אז הם הכינו אוכל והם עוברים ומחלקים לכל השוטרים, כוחות הביטחון שמאבטחים את האירוע. אפשר לקחת את האנשים ממירון, אבל אי אפשר לקחת הכנסת אורחים, הכנסת האורחים של אנשי מירון שמחממת את הלב. עוד משהו מעניין שקורה פה בכל שנה, אין פה השנה אמנם את ילדי החלקי, הילדים שמגיעים בגיל 3 לגזור פעם ראשונה בל"ג בעומר את השערות במירון, אבל יש בכל שנה אנשים שמגיעים כששמענו שמעון, אנשים שהשם שלהם הוא שמעון, שמגיעים כל שנה לפה, וגם השנה הם מגיעים.
כן, טוב, אנחנו מתקשים, צבי טסלר, לשמוע אותך. אנחנו בהמשך נחזור לשם. קשה לשמוע עם החגיגות, כי העוצמה שם של החגיגות היא גדולה. תרתי משמע, צריך לומר, במיוחד עוצמה רוחנית, אבל היא מתבטאת גם בטכנית, צריך לומר. אתה יודע, מקודם ישבנו כאן מאחורי הקלעים, והסתכלנו על הקטע של אמירת התהילים, ואמרנו, מה, זה מרגיש כמו יום הזיכרון, לא כמו ל"ג בעומר. היה איזושהי אווירה של נחיים, אווירה כבדה כזאת. ועכשיו שאני רואה את השמחה הזו, זה באמת מזכיר קצת את התפר בין יום הזיכרון להבדיל של חללי צהל לבין יום העצמאות. כי תכלס, אסור לנו לשכוח שהיום הזה הוא בעצם היום בו פסקה המגפה. זה יום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, יום הפטירה שלו, ואנחנו יודעים שצדיק שהוא נפטר, אז הוא, האור שלו עולה ומתגדל יותר בכל העולמות, יותר מבחיהוי, ככה אומרים, וזה היום שבו פסקה המגפה. תלמידיו של רבי עקיבא, 24,000 תלמידים מתו כי לא נהגו כבוד זה בזה. אנחנו יודעים שהייתה מגפה. מתי אפשר לדבר על מגפה ולזכות לכזו אמפתיה, אם לא בימים כמו שלנו היום, שאנחנו כולנו מסתובבים עם מסכות? היום הסתובבתי... עוד לא כולנו לצערי, אבל זה לא התוכנית הזאת. את יודעת, אני נוסע בדרך לכאן, רבים מזלזלים בזה, וזה קצת מפחיד. אז אתה יודע מה? אני רוצה להגיד לך, בתור מישהי שגרה בביתר, אני לא מוצאת בן אדם בלי מסכה ברחוב. בטח. התאמצו את זה, חבל על הזמן. ברור, ונכנסו בחיים של החרדים. אז הם דפקו את זה חזק. זהו, אבל תלכו, תסתובבו בתל אביב, תסתובבו במקומות אחרים, רבים בלי מסכות, אבל אף אחד לא יגיד שום דבר. כן, אבל זה לא התוכנית הזאת. בדיוק, בדיוק דיברנו על לא נהגו כבוד זה בזה, אז בואו נדון לכף זכות שבאמת יתעשתו באיזשהו שלב, את העליהום על החרדים הרגיעו, במיוחד עכשיו כשחופי תל אביב מלאים אדם. אבל אנחנו כן רואים שהמקום הזה של פסקה המגפה, החגיגה הזאת, ראינו את התפר שלה עכשיו קורה פה ממש, מי להיות במקום של תפילה והזכרת החולים ובקשה לבריאות, ובאמת איזשהו סוג של הסרת הדין מעל עם ישראל, פתאום עברנו למצב של שמחה ולמצב של חגיגות, והמדורה הבוערת שישר מדליקה לנו גם את הלב, וזה כיף לראות. אני לוקח שורה משיר של פורים ומשייך אותה להיום, מסכות על הפנים, שירים וריקודים. ממש ככה. אז זה מין פורים כזה. ממש. עם כל מה שקורה, הלל, שוב, אנחנו, אתה יודע, יש את ענייני היום ואת כל הדברים האלה, ואני, וגם אחר כך אני אשמח להתייחסות שלך בנושא הזה, אני תמיד חושב על זה, תמיד מגיע סוף שבוע, אנחנו נרגעים, נרגעים, ואני אומר תודה רבה לקדוש ברוך הוא על ההמצאה הזאת שנקראת שבת, הרוגע הזה, בלעדי הסוף שבוע הזה אנחנו, באמת, זה כבר לא קשור לעניין דתי. עניין של שבת, השבתה, המנוחה. והחגים זה בדיוק אותו רעיון. תראה, היינו צריכים לשבת פה היום ולקשקש ולברבר עוד פעם על פוליטיקה, וזה אמר על זה ככה, וזה אמר על זה ככה. במקום זה שירים וריקודים ושמחה, מוציא אותך אם תרצה או לא תרצה מהמצב הזה, וצריך לברך על הפסקי הזמן האלה של העם היהודי. אז אתה יודע, באמת זה מחזיר אותי לשיחה באמת דומה שקיימנו לפני שנה באולפן ערוץ 20 שהיה אז בתל אביב, היום אנחנו בבירת ישראל, גם עם דנה היקרה ואיתך, ואמרתי באמת משהו שהוא דומה ואני אגיד אותו שוב, אבל מעט שונה. לי אין שום דבר כאן מעל הראש, אבל אני באמת חושב... אין לך שום דבר בנירות. בנירות. בנשמה יש לכולנו, כן. לגמרי, תכף אני גם אסביר לך עד כמה. אם אתה היית רואה עכשיו איך סירי כתבה את כל מה שאמרת, אני לא יודע מאיפה זה בא. סירי גם כתבה פה. אז זה מעניין, יש משהו אצלך שמדליק את אפל, כן. יכול להיות שמדברים על... כל מה שכתבת נכתב פה. על קדושה יהודית. אז באמת, אני חושב שאחד המתנות הכי גדולות, אם לא הגדולה ביותר, זה באמת השבת. ואני אגיד יותר מזה. אם עכשיו עם ישראל היה צריך לבחור בין אחד משני דברים, לשמור את השבת ואת החגים על כל המצוות שלהם כמו שצריך, או לוותר עליהם. אוקיי, יש בחירה, לא חובה. שהאדם החילוני עכשיו לא ייקח רק את ההדלקת נרות בחנוכה, את החופשים לשבת בבית, אבל לחלל את החגים, צריך לשמור כהלכתם. אין לי ספק בכלל שכל עם ישראל לעולם לא היה אומר, טוב, מעכשיו אני עובד 7 ימים בשבוע, ככה בלי הפסקה, אני מוותר על כל הדברים, על הארוחות, על החגים. כולם היו כאחד. בוחרים לשמור אותם, וזה באמת היסוד של הדברים, לפני שהיו רחבים, ולפני שהיה עבודה ושקשורה בהדלקות אש ודברים כאלה, אז באמת אנשים, עם ישראל, היה שומר את המסורת שלו כהלכתה, וזה משהו מאוד מאוד חשוב, מהסיבה הפשוטה, שכל בן אדם מהמקום שלו, בין אם זה ממקום חיובי או שלילי, קורא לו לפחות פעם או פעמיים בחיים, שהוא מסתכל למעלה, והוא לא רואה פלורסנטים, והוא רואה משהו שאין לו שום הסבר הגיוני, רציונלי, מלבד איזשהו מי שיקרא לו כוח עליון, קדוש ברוך הוא, אלוקים,
להגיד, יש פה מישהו שכיוון את האירוע הזה, ואני קורא והלוואי שכלל עם ישראל יחזרו ויתקבצו ויחזרו באמת לצניעות שהפיינה את עם ישראל בעבר, על השמירה של המועדים ושל המסורת, כי זה מה שהחזיר אותנו לנחלת אבותינו, וזה מה ששמר עלינו אלפי שנים בגלות, שהיה בהחלט לא פשוט. איזה כיף. כן, אני מציע שתחליף אותי. בהחלט, בהחלט. אני יכולה מאוד להתחבר למקום הזה. אתה יודע, עכשיו כל התקופה הזאת של הקורונה, וזה, כל הזמן היה איזושהי תחושה של, די, אנחנו כל היום בבית, אין לנו לצאת, אין להתברר. גם בפסח הרגשנו חג שבת, חג שבת. והייתי בטוחה שבאיזשהו שלב אני אמצא את הקונספט הזה של שבת, ויהיה לי קשה להיכנס לחג מיד אחרי מוצאי, להיכנס לשבת מיד אחרי מוצאי החג. ובאופן מדהים ומבורך וכיפי ותמוע במקצת, השבת אף פעם לא הייתה לי כבדה. יש בשבת משהו שהוא כאילו מחדש, והוא לא קשור לכמה אנחנו לפני וכמה נשב עם הסמארטפונים, אפילו כל השבועות וחודשים האלה עם הקורונה הזאת. כשמגיע השבת, באמת האתנחת היא האתנחת פה. קורה לנו משהו בראש שמפיג מאיתנו את כל המתח של אבל אנחנו מדברים על שבת ואנחנו היום בחג, שזה בעצם הרעיון הוא רעיון אותו דבר. הוא רעיון דומה. לא, יש הקלות, לא הקלות. אני לא אוהב לקרוא לזה הקלות. יש דברים שבחג מותרים, בשבת לא, כל העברות אש והדברים האלה מסביב. אתה יודע למה? כי בשבת אתה בהתכנסות, וכאן אנחנו רוצים להגדיל את שמו של רבי שמעון, ודרך המכשירים האלה, ודרך המדורות ענק האלה, ולהדליק אש, ולעשות את הדברים שבשבת אתה לא עושה, אתה יכול לעשות את רבי שמעון. אחר כך נדון גם בנושא המדורות, וניתן הצצה למה שהיה בשנה שעברה. אנחנו נצא שוב להפסקה, כלילה, מיד מיד נשוב. אני לא אשיר, כי זה לא תפקידי. יותר נכון, לא כדאי שאני אשיר. שלא ירד גשם. אבל איתנו הרב שמואל מורנו בהמשך, גם שהוא יגיע גם עם גיטרה, ובהחלט יהיה כאן שמח ומעניין, ועם הסיפור המרתק מסביב עוד נושאים, חברים, שאנחנו נהיה בהמשך התוכנית, גם על הבנייה היהודית בצפון, רכישה של שטחים בשליטה ערבית, שנתפסו ועברו ליהודים. יש המון דברים מעניינים שתשמעו כאן בתוכנית הערב, והכל מתקשר בסופו של דבר למירון, לחג הזה, ללג בעומר. ואת יודעת, דנה, מדברים גם, אגב, אני רואה, מקבל המון, למרות שלא פרסמנו את המספר, אבל לוואטסאפ של התוכנית, של האולפן הפתוח, של 0404, המון הודעות ואנשים שולחים תפילה להדלקת נרות, נר לזכרו של רבי שמעון בר יוחאי, ועוד ועוד מלא הודעות. אנשים יכולים לשלוח כאן את ההודעות, ואנחנו נקריא גם את ההודעות שלכם, ובאמת גם מודים לנו כאן על השידור הזה, כמה שזה חשוב לאנשים, בין הצופים למשל, לני מבלגיה שמתרגש מהשידור הזה וצופה בנו, תודה לני. ובאמת אני מסתכל על ל"ג בעומר הזה, ואני רוצה ללכת קודם כל שנה אחורה לראות איך נראה, ואז נחזור רגע לדבר גם על המדורות, על העניין הזה של המדורות, ועוד מעט נסביר איך גם זה קשור לשמאל משום מה. הכל קשור ומתקשר, אבל בואו תראו לנו רגע על המסך את ל"ג בעומר במירון בשנה שעברה, את העמונים, כך זה היה נראה בשנה שעברה. אפשר לשים גם הודעה, צילום בשנה שעברה, כדי שלא תרוץ המשטרה לתת כנסות לכל אלה שלא נמצאים שם, אבל זה בדיוק מהשנה שעברה במירון, חלק מההמונים שחגגו שם, תבינו שזה בדיוק מה שהיה אמור להיות כרגע, וזה מוקד אחד, הרי יש שם כמה וכמה מוקדים, המונים, המוני בית ישראל שחוגגים במירון, בל"ג בעומר, זה היה הקטע משנה שעברה, ואני רוצה עכשיו איתכם דיון קצר על הנושא הזה של המדורות. אני לא מדבר על השנה, השנה יש את העניין של הקורונה, אני לא נכנס עכשיו לענייני משרד הבריאות, אני לא מבין בתחום, וגם אני מבין, זה לא תפקידי להחליט בשביל עם ישראל מה לעשות, אבל בואו לא נדבר על השנה, אלא שנתיים שקדמו. אני מזכיר לכם שבשנתיים האחרונות, כל שנייה איזו הוראה אחרת, פחות מדורות, לא בזה, לא בגובה כזה, לא בפה כזה. זה התחיל, מי שלא זוכר, זה התחיל מאיכות הסביבה, לא לפגוע בסביבה, ולא זה ולא זה, ולאט לאט, זאת אומרת, המכוניות, הכלי רכב, אני לא נכנס עכשיו לדעה שלי בעניין הזה, אני הכי בעד איכות הסביבה, אבל זה לא בא ממקום של איכות סביבה. כי אחרת היו מדברים על אוטובוסים ועל תחבורה, כל יום הזיהום פה הוא מטורף לחלוטין, אז פעם אחת בשנה, אבל זה דברים שהגיעו מארגוני שמאל. ואז זה חדר לתוך קבעות, וקבעות
זרמה עם זה, והתחילו להוריד מדורות. רוצים לקחת אותנו למקומות שבתוך כמה שנים לא יהיו מדורות בכלל בלאג בעומר בישראל. זאת האמת, צריך לשים את הדברים על השולחן. ומדאיג, ואני מאוד מקווה שהקורונה הזאת זה לא איזה טרמפ זה, כי אני, אם במידה ויש קניונים ויש חופי ים ויש את כל מה שאנחנו רואים, אני באמת לא מבינה מה הבעיה בלהגביל את המדורות ל-20 איש, ל-30 איש סביב כל מדורה, ולמה המדורה קשורה פתאום לבריאות ולקורונה, נשגב מבינתי. אני רק יכולה להגיד שזה סימן שזה דבר שבקדושה, כי כל פעם שיש דבר שהוא בקדושה, אנחנו רואים שיש עליו מלחמה, אנחנו רואים שיש עליו מאבקים, ויש עליו מניעות, וזה בדיוק הסימן שצריך להמשיך. ובטח מנהגים קדושים של עם ישראל, שאנחנו רואים אותם שנים על גבי שנים על גבי שנים, אין שום סיבה שאנחנו נעצור אותם. באמת, רק הבעיה, ואני קוטע אותה, חבל, אני יודע, לא רציתי לעשות פה פוליטיקה, הבעיה שהמאבקים הם מצד אחד. אני לא רואה את המפלגות הדתיות נאבקות. לא רואה. אבל אתה לא יודע רואה, מה היופי? לא ראיתי... טוב, אני לא רוצה עוד פעם, לא רוצה להיכנס לפוליטיקה. אבל אתה יודע מה היופי, ועוד פעם אולי נחבר את זה לאחדות, כי אמרנו שזה חג של אחדות, אנחנו רואים שבסוף המאבק מגיע מלמטה. ודברים שחשובים לעם ישראל, הוא יעשה אותם. לא רק נראה את הדגלים השחורים שעומדים וצועקים דמוקרטיה בשיא הקורונה, ודווקא זה מתאפשר, אלא אנחנו רואים גם דברים אחרים. כן, בדיוק, ישראל... בדיוק כמו הסיפור הזה של התפילין פועלל, מה שהתחיל אצל רון חולדאי, לא ליד בתי הספר, והתפתח, יפה. וניסו לתפוס על זה טרמפ, הרמנו כאן אותם, בערוץ 20, וב-04 נלחמנו בעניין הזה לכל העולם. זה היה, אני חושב, מהקמפיינים של התפילין הגדולים, לא מהקמפיינים, זה היה הקמפיין הגדול ביותר של תפילין בעולם. ותגיד קיבלתי לי. קיבלתי שיחות מכל העולם. ומישהו ארגן את זה, ומישהו... עם ישראל, זה בדיוק מה שאמרת. הקרביים, ישראל. של עם ישראל. אני חייב להגיד משהו, זה בוער בי. בוער בך. בוער, תרתם משמע היום. שניכם, אנשי תקשורת, גם בועז עיתונאי. מתי בתי הכנסת חוזרים לפי מתווה משרד הבריאות להכיל מתפללים? 10-12 מתפללים. לא על הפרק. לא על הפרק. הכל על הפרק. רגע, אני חייב להגיד את זה. הכל על הפרק. מסעדות שבוע הבא. קניונים, תחבורה ציבורית, בתי ספר כלל הגילאים, פעוטונים. הכל על הפרק, חתונות, ביטול הגבלות, כדורגל, הכל חוץ ממה שקשור לדת היהודית. משה בר סימנטוב שאמר שהיום קשה לו בתפקידו והוא פורש, שהתבייש לו, שהיהדות היא אחרונה בסדר. אני מסכים איתך על הכל, אבל אפשר לדון לזה מחר, היום אנחנו בחגיגות ומירון. חשוב להגיד את זה. והכל חשוב, בהחלט חשוב, אבל מה לעשות, כמו שדנה אמרה, הדברים האלה שרבים עליהם הם הדברים הנכונים. זה הסימן, זה סימנה של הקדושה, שצריך לריב עליה וצריך להילחם עליה ושיש עליה מניעות. ברוך השם, סימן שצריך להמשיך, להתפלל ולהדליק מדורות ולעשות את כל מה שצריך ולהתפלל לקדוש ברוך הוא שזה יהיה לנו. כן, אז בואו נראה קצת מדורות מהשנה שעברה. כך זה גם היה נראה. אנחנו כאילו בתוכנית נוסטלגיה, אבל מה לעשות, השנה אין. וכך זה היה נראה בשנה שעברה ברחבי הארץ. אתם יודעים, זה לפעמים מזכיר לי המדורות, כן? אני יודע ש... אני לא נכנס עכשיו לכל הנושאים מסביב, אבל המדורות האלה מזכירות לי את יום העצמאות שכולם מניפים דגלים, והאויבים שלנו, הקרובים פה לידינו, רואים את דגלי ישראל, והם פשוט מתעצבנים, הם רואים את העוצמה שלנו כאן, והמדורות זה אותו דבר, הנה העם היהודי חוגג, רואים אותנו בכל מקום, רואים אותנו בכל חור, רואים את האש הזאת בוערת בכל מקום, ומבינים שהעם הזה בוער על אדמתו, בנושא הרוחני של העניין, חושק בארצו, עוד ועוד לקיים ולקחת את מה ששלו, ולא עוזר שום דבר, כמו שנתנת כאן דוגמה, לא עוזר שום דבר, אף אחד לא יכול לעצור את הריצה היהודית, או את החזרה שלנו לשורשים ופיתוחם, השקייתם, הרבה יותר ממה שיש. אתה יודע, שנוגעים ליהודי בקרביים, שנוגעים לו בבת עינו, אז זה כבר לא כל כך משנה מה יגיד X ומה יגיד Y. משהו קופץ בנו ומוחה בתוקף, כי זה השורש של הנשמה היהודית. יש לי סיפור לספר לך, אגב, של רבי שמעון, ששמעתי היום סיפור פחות מוכר. כולם מכירים את הסיפורים הרגילים על זה שהוא יצא נגד המלכות. הוא היה מאלה שלא מתביישים לדבר נגד הממשלה באותה תקופה. דינה דמלכות הדינה, היו את אלה שמתחנפים ואת אלה שמלקקים, והוא היה מאלה שאומרים סליחה. הוא היה איש של אמת, רבי שמעון. אבל מהתקופה שעוד הוא היה תלמיד, ולא כולם מכירים את התקופה הזאת, המפגש הראשון שלנו בגמרא עם רבי שמעון מספר על סיפור ששמעתי, אני לא יודעת אם הוא רשום בגמרא, אבל מספרים שבבית מדרש של רבן בגמליאל היה ויכוח איך להחליט מי ייכנס ומי לא ייכנס לבית המדרש לישיבה. ורבן גמליאל החליט
שיעמוד שומר בשער ויכניס רק את מי שתוכו כברו. מי שהפנים שלו והחוץ שלו שווים, ולא עושה לנו הצגות פה, הוא יוכל להיכנס. ורבי שמעון אמר לא. גם מי שלא תוכו כברו, גם מי שיש לו בלגנים בפנים, אבל הוא רוצה להיכנס וללמוד תורה, צריך לתת לו להיכנס. וזה מפתיע ש... כמו בכיפור, להתפלל עם עבריינים. בדיוק. וזה מפתיע שרבי שמעון, שהוא מצד אחד היה נון-קונפורמיסט הכי גדול שקיים, זה שלא מוותר וזה שאומר בכל את האם, הכי תוכו כברו שיש, היה רבי שמעון, דווקא הוא זה שיכול להתיר להתפלל עם העבריינים. דווקא הוא יכול להיות זה שאומר לנו כולם, ועמך כולם צדיקים. וזה מה שאנחנו רואים בצל רשב"י. אנחנו רואים את כל עם ישראל. זה לא חג ששייך רק לדוסים. זה לא חג ששייך רק לנטורי זה, ולפוילישרים, ולגורניקים, או לשסניקים. זה חג של כולם, זה צדיק של כולם, והרעיון הזה באמת של, זה בסדר אם אתה לא תוכו כברו. אנחנו כולנו נמצאים עכשיו בדור, באמת, אני אומרת, אם הקדוש ברוך הוא לא עכשיו מביא את הגאולה, אני לא יודעת לאיזה דור הוא עוד רוצה להביא אותו. זה הכי הכי כדאי להביא לדור שלנו. כן, יכול להיות שיש עוד דברים שעלינו לתקן ולסדר, אבל כשאתה מסתכל על זה, והקשבתי בקשב רב לדברים של... תמיד אני מקשיב בקשב רב, אבל עכשיו במיוחד, על דברים שאני לא יודע, אני מקשיב יותר. אבל צריך לומר שהחגים האלה, כל החגים, בוודאי חג כזה, אבל כל החגים, הלל, יש בהם אחדות של עם ישראל. זה משהו של רבים. זה לא אחד שיושב עם עצמו. אני לא מכיר, נכון, חג שאתה יושב עם עצמך, חנוכה, פרסום הנס. כל חג שאנחנו לא ניקח, יש בו משהו שהוא המוני. כולם, אחדות, נראות, הביחד. ותראה איזה אותנטיות. וזה היופי, נכון. איזה רעיונות כל פעם לחגיגות. עכשיו נדליק אש, עכשיו נעשה נרות, עכשיו נאכל מצות, קרקרים, זה כאילו מה, מה, זה חשיבה יצירתית כל הזמן. כל דבר יש לו את העניין שלו, ואת השומנים גם. קרקרים הזה, כן. כנראה שממציא הפורמט הוא... ידע מה הוא עושה. כנראה ידע מה הוא עושה. כן. לא כנראה, כן. אז מה שאני אומר זה, לא רק שאתה צודק, גם תבינו, יש גם איזשהו היגיון בריא מאחורי כל הדברים האלה. זה לא סתם כדי שיהיה כיף וזהו. מה שבאמת שמר על העם הזה כל כך הרבה הרבה שנים, אלפי שנים, בגלות, אתם יודעים, היינו מפוזרים בכל פינה בכדור הארץ, וכולם מקיימים את אותו מנהג בדיוק למשך אותו זמן באותה צורה. אין דבר כזה, אין עם כזה, אין עוד איזושהי דוגמה שאפשר לתת היסטורית. ואם באמת זה לא מתבסס על קהילות ועל משפחתיות ועל הביחד, שרוב הטקסים צריך שיהיה מניין ודברים כאלה, הדברים האלה לא היו נשמרים. תחשבו שכמו בדתות אחרות, רוב הדברים שהם היו יכולים לעשות את זה בעצמם, אין חובה באמת להתפלל במניין כמו שאצלנו, אז הדברים האלה חלילה יכלו להיעלם. והכוח שלנו, היהדות, זה הביחד. הכוח של עם ישראל, גם בעיתות פחות נעימות וטובות, גם עכשיו, שאנחנו רואים שאנשים באמת, אין להם את האופציה להגיע לבתי הכנסת שלנו, אבל בכל זאת, המסורת נשמרת ומתחזקת, וזה הכוח שלנו, הביחד, האגרוף הזה, שישאר לפחות לעוד אלפי שנים קדימה. אמן. ברור. זה אגרוף כזה אי אפשר, אתה יודע. אני באמת מסתכל על החג הזה ועל הדברים שמסביב, וצריך לומר שמירון זה מוקד לאורך כל השנה. זה לא רק בל"ג בעומר, ההתכנסות הזאת היא המונית ביום הזה, אבל לאורך כל השנה אנשים עולים למירון, בכלל קברי צדיקים, כל הדברים האלה. מירון זה אתר מספר 2 בארץ, שמבקרים בו אחרי הכותל המערבי, מבחינת הכמות במהלך השנה. ואני יכולה להגיד עוד משהו בהקשר למה שהלל דיבר על האוניברסליות של הצדיק ושל החג הזה. עוד מי שצריך להזכיר אותם באמת הפעם במשבר הקורונה הזה, זה את חסידי חב"ד בהקשר הזה. אני יכולה לספר לך שאני בעצמי הייתי ממארגני התהלוכות של ל"ג בעומר אצלנו במושב בר גיורא. מזל שאת לא גרה בתל אביב. נכון. יוצרים אותך. ועכשיו אין לנו, אסור היה לארגן השנה, לא יהיו השנה את התהלוכות האלה של ל"ג בעומר יחד כל ילדי ישראל. אנחנו רואים אמהות עם גופיות ועם ג'ינסים סוחבות את הילדים והולכים, כי תכף יהיה הצגה ויהיה במה מרכזית ויהיה יובל המבולבל, והם יקבלו ארטיקים והם יקבלו פסוקים, והמנהג המדהים הזה של יחד כל ילדי ישראל לא יקרה השנה בפורמט הרגיל שלו. אבל אני כן יכולה לספר לך שאח שלי למשל, שהוא שליח בקריאת הלאום ממש פה קרוב לערוץ, הוא כן יחוגוג, וזה כיף לראות שעושים את זה עם מסעיות ומביאים את הבמה אל הבית, וזה יהיה תהלוכת המרפסות, כמו כל שאר הפורמטים שראינו שעוברים למרפסות. כן, ממציאים את עצמנו מחדש לאירועים. בואו נחזור שם למירון. חברינו שם היקרים, צבי טסלר, אבי שמיד, עכשיו שומעים אתכם, אני מקווה טוב יותר. שלום, שלום, בועז. ימות המשיח.
ימות המשיח, לפני מי, מי אתם מתארים ומי מתאר אתכם? זה השיר שכרגע, שירו של דברי רבי עקיבא. כל שנה, תשמע, כל שנה כשהשיר הזה מתנגן פה, השאגות שנשמעות מהקהל הן בלתי נתפסות, והשנה זה אחרת, השנה זה אחרת, אבל אנחנו רוצים להיות בשמחה, אז אני לא אבאס אתכם ולא אספר כמה קשה. גם היום שמחים וגם היום מתרגשים וזוכרים שמי שמתאר את עם ישראל זה אבינו שבשמיים. דנה, הזכרת את התהלוכות, אז כבר התחילו הערב מהמרפסות, ואני חושב שהתקופה הזאת שאנחנו נמצאים בה, תקופת הקורונה, דווקא נותנת לנו הזדמנות בעיניי לחגוג את זה אחרת. יהיו בעזרת השם הרבה שנים לחגוג ביחד, בדבקות, בדיבוק חברים. השנה אנחנו עושים את זה אחרת, ואולי אנחנו נזכור ונמצוא את הרגעים המיוחדים האלה שעושים את זה יחד עם המשפחה. אגב, אפרופו, הזכרתם תהלוכות ל"ג בעומר, אז גם מוזמנים לגגל ל"ג בעומר, .co.il, כל התהלוכות בארץ. בכל מקום זה ביוזמה שונה, גם עם כוכבי הילדים. אצלנו למשל בקריית מלאכי תהיה שיירה שבערך תקיף את כל העיר בכלי רכב שמאושרת על ידי המשטרה, שפשוט יישאו בכלי רכב ואת הפסוקים ישירו ביחד. עוד משהו מאוד מעניין שראיתי פה, פגשתי יהודי, קוראים לו שמעון. למה קוראים לו שמעון? כי לפני שהוא נולד הרבה שנים לא היה להורים שלו ילדים, ואז הם הבטיחו ונשבעו שכשיוולד להם ילד הם יקראו לו שמעון. והוא מספר לי, הוא אומר, אני נולדתי אחרי הנדר הזה, ומאז, מאז גיל אפס, זאת אומרת מאז שהוא נולד, בכל שנה הוא מגיע לפה. שאלתי אותו איך הוא הצליח היום, הוא לא רצה לספר לי, אני מכבד את זה, אבל באמת את הצמאון הזה של אנשים להגיע למירון הוא בצמאון בלתי נתפס. אין לכם טעם לנסות ולהגיע, ונגיד את זה לצופים בבית, אין טעם לנסות ולהגיע. המשטרה עם אלפי שוטרים פרוסים בכל הצירים ומונעים כניסה. מאות אנשים שניסו להיכנס, אמר לנו מקודם מפקד המחוז, מנעו מהם להיכנס, חלקם גם קיבלו כנסות. אגב, היום הלוח הזמני הוא כזה, תכף תהיה פה מאחוריי הדלקה נוספת ונעביר אותה גם בשידור חי של גדולי יהדות המזרח, הראשון לציון הרב הראשי לירושלים הרב שלמה משה אמר ורבנים נוספים, אחר כך תהיה הדלקה של הציונות הדתית. בשתיים ההר פה ייסגר, לא תהיה כניסה לאנשים נוספים ולא תהיה כניסה למירון עד אחרי סוף השבוע, כולל שבת, כולל הציברים פה ביישוב מירון לידינו, הכל סגור. אז אין טעם לנסות ולהגיע. מה שאנחנו ממליצים לכם זה להתחבר דרכנו, ומי שרוצה שנתפלל עליו, כנסו לפייסבוק של ערוץ 20, לפוסט שעלינו היום, תרשמו את השמות, ובלי נדר אני אכנס ואתפלל על כל אחד ואחד מכם, אלה שבאולפן וגם הצופים בבית וכל עם ישראל. אל תדאג, נעשה לך פוסט גם בסיום התוכנית כדי שאתה תשאר שם עוד שבוע להעביר את הכל, כי יש המון פניות בעניין הזה. צפי טסלר, נחזור אליך אחר כך למירון. תרקדו באולפן יחד איתנו. אנחנו רוקדים תמיד, תמיד רוקדים, גם בלב, פנימית וחיצונית. תודה, צבי טסלר, אנחנו נצא להפסקה קלה. מיד, מיד נשוב. חזרנו, חג שונה מקצת, צריך לומר. החג הוא אותו חג, המנהגים אותם מנהגים, אבל המציאות היא מציאות שונה, מציאות שהכתיבו לנו. אני תמיד חוזר לנקודה הזאת, כל מי שדבר איתי היום, תראו, טק, נקודה אחת עם נגיף קטן, הקדוש ברוך הוא עצר את העולם. אתם מנהלים פה את הכל, התחלתם סייבר, זה כזה כמו איזה מגדל בבל, נכון? התחילו, אנחנו יודעים הכל. יש לנו טכנולוגיה, לא, אני מדבר רק עלינו, כל העולם. טכנולוגיה, מוצרים, אנחנו כבר חלליות, כבר ישראל בירח, עוד מעט, הכל ככה. ואז מגיע הקדוש ברוך הוא אומר להם, רגע, איזה משהו קטנטן כזה, תעצרו רגע, תירגעו. תירגעו, לא אתם מנהלים את העולם, אני מנהל את העולם. וזה הטיטוס הגדול, הטיטוס הרומאי הגדול, אגב הרומאים ורבי שמעון, וזה היה בסוף הרג יתוש.
נכנס יתוש למוחו וניכר במוחו עד שזה. אגב, אני כשאני רואה את התמונות האלה ואני שומעת את צבי והוא מספר את הסיפור של שימון. אגב, את רואה את זה, סליחה שאני קוטע אותך, רק ערוץ 20 משדר. צריך לשים את הדברים האלה על השולחן, פשוט. ערוץ 20. כי אם זה הייתה הפגנה של איזה 200 עם שחורים כאלה, פושים, והמשטרה מדבררת, וכולם הודעות, זה... צילומי רחפן, הכל. עם ישראל, אנחנו יודעים שכל שנה יש שם את החצי מיליון. ואם היו פותחים, היו הרבה יותר, הרי סוגרים בשלב מסוים, לא נותנים יותר לעבור. יכולים להיות שם כמויות אדירות, אנחנו יודעים גם מה קורה כאן בשידורים האלה. ועדיין... כן, הדר סיכור הזה הוא נורא כואב, וגם עכשיו כשהוא אומר, עד סוף שבוע יהיה סגור, אני מרגישה שמחמרים איתנו, והחומרה הזאת לא ברור על מה היא באה. למה הציון צריך להיות סגור עכשיו עד אחרי שבת? אנחנו ביום שני היום. יש איזושהי תחושה שבאמת... להקל על המשטרה, שיהיה לה חיים קלים. כן. לא, למה? בוא נעשה את הדבר משהו כאן. שמדובר בציבור... את חושבת שאם זה היה אירוע של השמאל, זה לא היה, זה היה סגור. אבל אני באתי לספר לך שאני שומעת את הסיפורים האלה. אתה יודע כמה שימונים יש עכשיו בארץ ובעולם בזכות רבי שמעון? זה לא השמעון היחיד, זה שצבי טסלר פגש. ואני, המפגש המרגש הראשון שלי עם רבי שמעון, כמובן שלקחו אותנו מבתי הספר תמיד כשהייתי ילדה וזה בסדר, אבל יש לי שיהיה בריא בן אחד וארבע בנות, והבן שלי היום הוא צנחן ב-202, והוא עשה את החלקה שלו שמה. ואנחנו הגענו ועשינו, כן. אני רואה שאתה צריך לחזור. כן, כבר נחזור, כי צבי טסלר נמצא עם הרב בצרי שם במירון. כן, שלום לכם. הנה, תזמורת מנגנת, ועלם מתרומה ומצטרף אלינו הרב יצחק בצרי, המקובל. הרב, אני חייב לשאול אותך. קודם בועז שאל אותי באולפן, איך אפשר לשמוח גם בערב הזה? ובאמת קשה, כי אנחנו נמצאים פה כמעט לבד. רגילים לראות פה מאות אלפים. הדוחק האנושי יוצר את השמחה. איך חיים, איך עוברים את ל"ג בעומר ככה? גם באופן אישי, הילדים אצלי בבית, כשנפרדתי מהם ונסעתי לכאן, הדמעות היו בעיניים שלהם. ואני בטוח שמאות אלפים מעם ישראל שצופים בנו עכשיו, וכשהם היו פה שנה שעברה, ובשנים עברו, הם ישבו פה ושמחו ומרגישים את ההחמצה, את הכאב. ודווקא מזה אני, באמת טוב ששאלת אותי את זה. באמת, תדעו לכם, אנחנו נמצאים איתכם. אנחנו סך הכל השליחים שלכם, ואנחנו חושבים עליכם, ואנחנו מתפללים עליכם, ואנחנו באמת דואגים על כל אחד ואחד, ואני מזכיר פה שמות תפילה על כל אחד ואחד. מה שאני יכול לומר לכם, בבית שלכם, עם הנר הקטן הזה, שאתם מדליקים בבית לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, לא מול המדורה הגדולה פה, אלא בבית הקטן, בנר, עם הספר הזוהר הקדוש. כשאתם לומדים בספר הזוהר הקדוש, אתם מתחברים ממש לרבי שמעון בר יוחאי. אתם, הנשמה שלכם, הוא מרגיש אתכם. הנשמה שלכם, המחשבה שלכם, נמצאת איתו ואתם נמצאים איתו ביחד. אל תחשבו לרגע שאתם לא נמצאים רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי נמצא בכל מקום, והוא שמח לכולנו. והמצווה עכשיו, גם בבית, זה כמה שיותר להרבות שמחה, כמה שיותר לעורר את השמחה בבית, לקחת את הנר הקטן הזה, להגיד איזה משהו מהזוהר, ולרקוד מסביב השולחן. פשוט לרקוד בבית. לרקוד, לרקוד ממש, לרקוד, לשמוח. פשוט להרגיש עם החי רוטה, עם כל מה שנוהגים במשך השנים, עם הלחמניות, עם כל מה שנוהגים, להמשיך הלאה, להרגיש כאילו... באמת אנחנו נמצאים בתוך רבי שמעון בר יוחאי. אנחנו פה, באמת כל הכבוד שאתם עושים את ההשתדלות להעביר את כל המסר כמה שיותר. אבל בכל אופן, אתם בבית, אל תתעצבו. אל תתעצבו. באמת לא תתעצב. תדעו לכם, הדוד שלי, הגאון הרב עזרא בצרי, סיפר לי היום שבמלחמת ששת הימים הוא היה פה בהר, והיו בקושי מניין. הוא אומר, הם חיפשו מניין. בל"ג בעומר. בל"ג בעומר. ותראה איזה ניסים היו. דווקא במקום הזה, הניסים בנפלאות, כל עם ישראל מתחברים למקום הזה. בעזרת השם, גם אנחנו נמצאים, הנשמות שלנו נמצאות פה, מתחברות איתנו, להמשיך להתחבר ולשמוח. כן, הרב, באמת, האמת שצריך להודות גם. אנחנו נמצאים, צריך לפקוח את העיניים ולראות את הניסים שיש. יש על מה לשמוח בל"ג בעומר הזה. בוודאי, השמחה העצומה שאנחנו רואים שעם ישראל, בארץ ישראל, יש עליו הגנה גדולה מאוד. אנחנו צריכים להבין שהשנה הזאת... זו שנה לא פשוטה. הקף החיים כותב שתנת תשפ"א, שמסתיים
פי סופית לשנת חרון אף, נגף, כך הוא כותב, לפני 100 שנה גם היה מגיפה. ועכשיו יום ל"ג בעומר זה המתקת הדין, כידוע שהגמרא אומרת, כשאדם שרואה שור בחודש ניסן, יברח ממנו. לקצת, למה? כי יש בין קרניו סימן אדום. מה זה השור הזה? הארי הקדוש כותב שהשור הזה זה הסמחמם, הסתרה ששולטת בחודש ניסן. וזה מה שראינו את המגיפה בעיצומו של המזל של ניסן. עכשיו נגמר כל המגיפה הזאת בעזרת השם. עכשיו השמחה רק תלווה אותנו. יהיה בעזרת השם רפואה לכולם, יהיה בריאות לכולם. אנחנו רק נתבשר מפה בשורות טובות בעזרת השם. אמן. הרב, אני רוצה רק לשאול, אנחנו, רבי שמעון בר יוחאי, הוא דמות שעומדת מאחורי ספר הזוהר. הרב אמר לקרוא פסוקים מהזוהר. איך אנחנו בדור שלנו יכולים להתחבר לעומק של הזוהר, לדברים הנשגבים שעד הדורות האחרונים מתי מעט יכלו ללמוד אותם? זאת חובה. זאת חובה עלינו ללמוד את כל פרטי התורה, ואם האדם לא לומד את כל הזוהר הקדוש, את הקבלה, את הזאת התורה, חלילה הוא צריך לחזור בגלגול. ומשום מיוחד אומר, בדי יפקו מגלותה בספר הזוהר. ויכול להיות שבאמת ההתעוררות הזאת שניתה, שניהם בבתים, שבאמת כל אחד עכשיו יתמין את עצמו, כמו המשום המערה, וישב וילמד את הזוהר. אני, כשהייתי ילד, ילד קטן, אני זוכר שבבית הכנסת היו המבוגרים כולם גורסים את הזוהר. לא היה דבר כזה שלא גורסים את הזוהר. היום זה כאילו זה נדחק לפעמים לצד. אבל יש מקומות שבאמת זה מתחיל להיכנס, ברוך השם. צריכים להכניס את זה לספרייה במרכז. באמת לפתוח את הספר הזוהר, כי הזוהר זה מתוק מדבש. אתה יודע שיום אחד ישבתי עם הדוד ולמדתי איתו דבר מדהים ביותר, פרשת בן סורר ומורר. כן. ורב שמעון יוחאי כותב שמשה רבנו לא רצה להכניס את הפרשה הזאת בתורה הקדושה. והקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה חייב להכניס את זה, למה הוא הבין, משה רבנו, שבן סורר ומורר מדובר על עם ישראל. חס ושלום, ויסרו אותו ולא ישמע עליהם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אין בן שלו, אין אבא שלא אוהב את הבן שלו, תכניס את זה. מעולם לא היה בן סורר ומורר. זאת אומרת שהזוהר הקדוש מגלה לנו דברים שאנחנו בכלל לא מכירים את זה. כשאנחנו לומדים את הזוהר, אנחנו מבינים את התורה אחרת. את כל מילה בתורה הקדושה היא אחרת מתבארת. וזה כל כך נותן לנו אור וקדושה והבנה שונה לחלוטין. כן, ובאמת בתורת החסידות, והרבי דיבר על זה, שבאמת בדורות האחרונים, דווקא בדורות שלנו, התגלה, יש הרבה יותר פירושים, וזה נהיה יותר נגיש לאנשים, כי דווקא בדורות שלנו אנחנו צריכים את זה יותר, ככל שאנחנו מתקרבים בעזרת השם לגאולה. זה מדהים, זה מדהים. הרי כל ספרי החסידות, שדבר על האדמו"ר ועל גדולי הצדיקים, מהבעל שם טוב הקדוש, הכל היה בנוי, כל הספרים שלהם, היסודות שלהם, זה היה זוהר, הארי, זה פשוט, הם עסקו בזה יומם ולילה. ומה שהיום אנחנו מנגישים את זה, זה דבר עצום. אפשר כל אחד ואחד ללמוד עם זוהר, יש ביורים כלליים, שכל אחד יכול ללמוד את זה. אז הרב המקובל, הרב יצחק בצי, תודה רבה לך שבאת אלינו, נשחרר אותך להמשיך לשמוח עם רבי שמעון בר יוחאי. בועז, דנה, הלל, תמשיכו שם באולפן לשמוח עם רבי שמעון בר יוחאי ואיתנו, וחזרה אליכם. מצווה גדולה לשמוח תמיד, תמיד, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, לא רק היום, אבל היום תרתי משמע, ואני רוצה עוד כמה נקודות. קודם כל, לא הספקתי לענות קודם על הנושא של המשטרה שסוגרת, אני חושב שזה חשוב, ובאמת כל הכבוד למשטרה, כי אנחנו לא רוצים פיקוח נפש דוחה גם שבת, בוודאי ל"ג בעומר. צריך להגיד גם את הדברים האלה, זה לא בא ממקום של, יש הוראות משרד הבריאות, במשרד הבריאות עד כמה שזכור לי, יושב שם שר השיכון המיועד, זה לא אדם חילוני. זאת אומרת, אם הוא היה חושב אחרת, הוא היה זה, אז היו מנהלים את זה אחרת. אבל אני רוצה לדבר על הנקודה באמת שמרתיחה אותי. כל, תסלחו לי על המילה, פקקטה, זמר עזוי, שמגיע לפארק הירקון עכשיו, איזה שידורים מיוחדים בערוצים השונים, מה לא עושים? פה באירוע שמיליונים מתחברים אליו, אנחנו רואים עכשיו גם כותבים לנו צופים מרחבי העולם שצופים בערוץ 20 ומתרגשים, כל שנה מהשידור הזה הם לא יכולים להגיע. יש כאן, אגב, שנה שעברה, אני יושב בשידור, היה לנו מישהו שסיפר לנו שהוא בא כל שנה מחול למירון. הוא בא במיוחד ליום הזה. אנשים שיש להם את הרגש, את הדברים האלה, ובערוצים השונים, לא פלא ששם אחד מהם כבר כנראה לפני קריסה כלכלית, אבל אני לא שמח לידו של אף אחד, אבל ידעו לדבר עלינו, אבל בסופו של דבר כן, אבל זה לא הנושא. אבל זה מגיע מהמקומות האלה של ההתעלמות מרוב עם ישראל, נקודה. ההתעלמות מרוב עם ישראל. אין היום יהודי אמיתי שלא מתרגש מהדברים האלה. אין, לא קיים.
חד משמעית. אני זוכרת שבשנה שעברה, האירוע הזה היה די סמוך לאירוויזיון. ואם אתם זוכרים, באירוויזיון היו פה כמה מאות אלפי אנשים, הסיקור כמובן היה סיקור חוצה יבשות, בסדר, אירוע בינלאומי, ומיד אחריו הגיע ל"ג בעומר, שלא חיפשתי, חיפשתי איפה לראות אותו, ולא מצאתי. וחצי מיליון איש, בכל זאת, אתה יודע. חוץ מערוץ 20. חצי מיליון איש נמצאים בדרכים, בדרך לשם, המקום נראה כמו מי שיסתכל עליו בתמונת לוויין, כמו הוריקן של חסידים, משהו בכלל לא מפה. ומשום מה אין תיעוד של הדבר הזה, וכתבתי פוסט בזמנו, אני זוכרת שהוא היה מאוד מאוד ויראלי, וזכה להרבה מאוד לייקים, על העניין הזה של, של הלעומת זה, של הקדושה. שהנה, הנה אנחנו רואים אירוע של עם ישראל, אירוע שמביא אנשים מכל העולם לפה, הרי אנשים לקחו טיסות להגיע לארץ שנה שעברה כדי לחגוג את החג הזה, ואמרתי, זה בסדר. אגב, כמו שאני אומרת גם היום, זה סימן של דבר שהוא בקדושה. מה לעשות? שהעם מצביע ברגליים וקומץ הזוי בתקשורת מחזיק את כולם בדרכו שלו. כן, אני רוצה לדבר על נקודה שהיא, עוד נקודה שהיא כואבת. ראינו היום את הסיקורים בכלי התקשורת השונים, מה מראים לנו? את החרדים בבית שמש. תפסו איזה מדורה שם, על זה עושים חגיגה, חרדים, חרדים, חרדים. אני מסתובב בתל אביב, אני מסתובב במקומות אחרים בארץ, החרדים, אפשר לומר, באמת, אני מסתובב, אני רואה את זה גם פה, תראו פה לשכונה למטה, לידינו. 99% שומרים על הנהלים, הלכו להם על הראש, הם עם מסכות, הם לא זזים. סגר. הם לא כלום, הם זה, לא, אבל גם מי שלא בסגר, שומרים על הנהלים, שומרים על, על הכללים, ובסופו של דבר, בסופו של דבר, כמגיעים לאירוע כזה, זה לא מדברים, מדברים רק נגד החרדים. לא, אז באמת, כמו שאתה אומר, יש פה שכונות בירושלים, שנמצאות בסגר נכון ליד לפני יומיים, שאני רואה את זה. אני לא מדמיין איזשהו... טוב, אני, סליחה שאני כותב לך, כי מבקשים מאיתנו, מספרים לנו כבר שההדלקה שם במירון, אנחנו עוברים למירון. Come, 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 come
כמה, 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 כמה שהייתי רוצה להיות שם ולרקוד לצלילים האלה. פשוט תענוג, אנחנו חוזרים למירון. אבי שמיד שם. אבי, חג שמח, שוב חג שמח. ל"ג בעומר, שידור ישיר מהר מירון. אנחנו כאן בערוץ 20, ואנחנו חייבים לומר שהאווירה כאן אווירה מאוד מאוד לוהטת, מאוד חמה, מאוד מיוחדת, אבל עדיין חסר לנו, חסרים לנו מאות אלפי אנשים שמגיעים לכאן בכל שנה וכולם קופצים ורוקדים. זה חסר גם לך, נכון, השר לשירותי דת? אין ספק. לראות איך הטריבונות מתרוממות זה משמח ברמות שאי אפשר להבין את זה. השר יצחק והקנין, אנחנו, אתה כבר לא פעם ראשונה שנמצא כאן במסגרת התפקיד שלך. שנייה, זו הפעם השנייה שאני נמצא. זו הפעם השנייה שאתה פה, כן. אבל השנה היא שנה מאוד שונה מתמיד. שונה לגמרי, אין ספק. אני חושב שהמגבלות של הקורונה מורגשות פה בגדול, אבל עמדנו על כך שאנחנו אכן נקיים את ההדלקות, את המסורת של מאות שנים, וזה המינימום שבמינימום ש... יכולנו לעשות ולא לבטל אותם, כי התוכנית הראשונית הייתה שלא יהיו פה כלום, הדלקות, הכל סגור. אני שמח שהבאנו את כל התקשורת לפה. יש יותר אנשי תקשורת, אני אומר לכם באחריות, אני חתמתי על השמות, מאשר אנשים שאישרנו אותם לעלות לפה. הרבה כוחות משטרה שמאבטחים את כל הדבר הזה, שלא יגיעו לפה אלפי אנשים. נכון שהצער הוא גדול, שלא רואים את כל בית ישראל, אבל זה בהתאם למגבלות שאנחנו נמצאים בהן. אבל בסך הכל אתם אישרתם שלוש הדלקות. הדלקה שהייתה כאן, הדלקה של חסידות בויאן. אנחנו מיד מתכוננים להדלקה של הציבור הספרדי. נכון. ומאוחר יותר הדלקה של הציונות הדתית. אי אפשר היה לקבל עוד איזה שתיים, שלוש הדלקות. אני חושב... אנחנו יש כל כך הרבה אדמו"רים שנשארו בחוץ. דעתי הייתה לאפשר את כל ה-19 הדלקות במרווחים. אבל היא הייתה דעת מיעוט. ואתה יודע מה, אני מקבל את ההכרעה של הממשלה, וזו החלטה. בסופו של דבר היינו צריכים להתכנס שכל החסידויות ידליקו עם בויאן ביחד, יהיו איתו ביחד. אותו דבר אנחנו עושים את זה בהדלקה של הספרדים עכשיו. לרב אמר מצטרפים כל הספרדים, אותו דבר בציונות הדתית.
דאגנו שלא יהיה פה כיפוח בסופו של דבר. השר וקנין, אנחנו בעצם רואים את מה שקורה כאן במירון, יודעים שמקוואות נפתחו, יש לך בשורה מבחינת בתי הכנסת? מה אנחנו הולכים לראות בקרוב שם? היום התבשרנו שממחר הכוללים ייפתחו עם 15 איש, יוכלו גם לקיים תפילות במרחקים עם המגבלות. זה הגורם שגם יפתח את בתי הכנסת באותה מתכונת עם שמירה על מרחקים וכל מה שצריך. מתי זה יקרה? מתי ייפתחו בתי הכנסת? אני מעריך שעד סוף השבוע הזה זה ייגמר. זה אומר שתיקון ליל שבועות יעשו כבר בבתי הכנסת. ודאי. כל בית ישראל יהיו בבתי כנסת בליל שבועות, זה בטוח. אני אומר, כבר השבוע נחזור לבתי הכנסת. עכשיו, אנחנו ביום ל"ג בעומר, ליל ל"ג בעומר, לילה מאוד מיוחד. המוני בית ישראל צופים בנו, מתחברים לרבי שמעון בר יוחאי. אבל מה שכולם מבקשים באמת, אולי באווירה המיוחדת הזאת, זה אחדות, אחדות בעם ישראל, מה שלא כל כך היינו בשנה האחרונה. אני חושב שאם יש משהו שיכול למנוע את כל הכתרוג על עם ישראל, זה אחדות בשעה הזאת. שאיש את אחיו יעזורו ולאחיו יאמר חזק, להשאיר את כל השנאה בצד. אם אנחנו רוצים את הגאולה האמיתית, זה להרבות תפילה, תורה ואהבת ישראל. כך אומר הבעל שם טוב. אם נרבה אהבה דווקא ביום הזה שפסקו תלמידיו של רבי עקיבא במיטה שלהם, דווקא ביום הזה להרבות אהבת חינם ולהשאיר את שנאת חינם בצד. ושאלה אחרונה, אנחנו שמענו אחר הצהריים על חלוקת התיקים המסתמנת, אתה תהיה פה גם שנה הבאה כשר לשירותי הדת? אין לי מושג, אני לא יודע להגיד לך. לא אמרו לך משהו? לא. טוב, אז יש לך מה להתפלל את זה לרבי שמעון בר יוחאי. תודה לך ולכולם. כן, ואנחנו כאן עדיין עם האווירה המיוחדת הזו, אווירת מירון, אווירת הילולת רבי שמעון בר יוחאי, כאמור ההדלקה הספרדית, ההדלקה של הציבור הספרדי, תתחיל ממש בדקות הקרובות, לאחר מכן בערך בשעה 12 בלילה, חצות לילה ומשהו, אנחנו צפויים כאן להדלקה של הציונות הדתית, ראינו במעלה ההר כבר את האוטובוסים שמגיעים, עולים כלפי מעלה, כדי להביא את הקומץ הקטן של החסידים שמשתתפים בכל הדלקה והדלקה. אתם מוזמנים, צופי ערוץ 20, להמשיך להיות איתנו גם באולפן, גם כאן במירון, עם עוד לילה ארוך של שידורים ושל שמחה, של הילולת ל"ג בעומר ממירון של רבי שמעון בר יוחאי. אבי, תודה רבה, אנחנו נחזור אליך בהמשך. אנחנו בוודאי נמצאים גם בערוץ 20, גם במירון, בלב, בלב. בלב נמצאים רבים. ואת היום, דנה, העלית איזה פוסט. לא, האמת היא שזה פוסט ישן. אה, הוא ישן? כן. אז אני ראיתי אותו היום בדיליי. בסדר. יכול, קורה. מה בסדר. זה ישן? זה משתבח עם השנים, את יודעת. משתבח, בהחלט. בדיוק. אז האמת היא שזה פוסט שנכתב בהקשר לסרטון, שאני לא זוכרת מי העלה בבהלה גדולה, רואים את, אתה יודע, את הטריבונות עם כל החרדים השחורים קופצים. והוא היה מזועזע, והוא כתב, תראו כמה אנשים יכולים ללכת כאן לצבא, זה היה מין משהו כזה. ואני ישבתי לו בפוסט עם הווידאו הזה, ואני רוצה להקריא לכם. מה שמסתתר בתוך הגוש השחור המתנועה הזה הוא בעצם חבורה אוהבת, נשרפת בלהט התשוקה, מוכנה למות כמו רומאו בשביל יוליה, לפחות. יש כאן חבורה שמכבדת את האתמול שלה ואת אנשי האתמול שלה. יש פה חבורה של אנשים שסולם הערכים שלה הוא אחר, במקרר יש לבן ולא יולו. והעולם בחבורה הזו לא שייך לצעירים, אלא בדיוק להפך, הוא שייך לזקנים, אלה שקנו חוכמה, עם כל קמת בפנים, עם כל דף גמרא. יש כאן חבורה שמכירה תודה לגדול רוח שהשאיר לה מורשת שלמה. יש כאן חבורה מאושרת, בפשטות, בלי פירוטכניקה, בלי אפקטים מיוחדים, מאושרת ברגע הזה שנדמה לה כשער, שער לישועות, לברכות ולשפעים. יש כאן חבורה מייחלת, מייחלת לאיזה אור שייכנס בה. ממתינה כבר זמן רב, ואולי עוד תמתין, וכמה טוב לה שיש לה למה להמתין. יש בתוך הגוש השחור הזה אלוקים. גוון אחד מתוך האינסוף, כמוני, כמוך, ברור, מדויק, מתפקד, מוכן להישרף לכבוד הקל, להיקרא אל המוקד. אני חושבת שזה המקום הזה שכל כך מפחדים מהציבור החרדי, תמיד שרואים אותם בהפגנות, שרואים אותם באירועים כאלה, מלא מלא שחור. יש המון המון גוונים בתוך השחור הזה קודם כל, ואנחנו רואים שזה אנשים שבאמת יש להם מורשת, והם מכבדים אותה. ובמקום לאמץ אותם לחיקנו ולכבד את זה, שיש מי שנושא את הלפיד הזה וממשיך הלאה את המורשת הנפלאה הזאת, אנחנו נלחמים בה וזה חבל. אני רוצה עוד דבר עם שניכם, נושא
חשוב. אני שומע גם את החבר'ה שלנו שם, כי זה המסר שמעבירים, נקרא לזה בלוח הזמנים, זה כתוב כך. הדלקה ספרדית, הדלקה אשכנזית. אני חושב שהגיע הזמן, הדלקה יהודית. אנחנו כולם אותו סיפור. כולם אותו סיפור. זה כמו מימונה כזאת, שזה פעם היה עם ישראל כולו. עם ישראל כולו. אין עניין של הדלקה. יש, אולי זה המנהג אחר, השוני הזה, אבל כל ההדלקות, הדלקה יהודית נטו. אני חושב שהגיע הזמן שכולנו נתכנס למקום הזה, כולנו יהודים. אגב, אנחנו מקפידים כאן גם בתוכנית האולפן הפתוח. היה בדיוק השבוע את הסיפור הזה, שמישהו אמר איזה מילה על השמאל, ואמרתי לו, תשמע, השמאל לא דעות שלנו, לא שלי, לא בכיוון אפילו, אנחנו חלוקים ברמות באמת מטורפות. אבל אנחנו אחים, אנחנו יהודים, כולנו יחד. אבל אני חושבת היית בגבעתי, הייתי בגבעתי, הבן בצנחנים, אנחנו כולנו שם לא עושים ספרדי ואשכנזי מול אויבינו שרוצים שם לפגוע בכולנו. בדיוק הדוגמה שרציתי לתת לך, שבבתי הכנסת בבסיסי צה"ל בערב שבת, אז יש תמיד את השאלה, טוב, היום איזה מניין עושים, מזרחי או אשכנזי? אז באמת הרבה פעמים נהוג שאת המנחה עושים אשכנזי, קבלת שבת פעם ככה, פעם ככה, מסתדרים. כן חשוב לשמור על המסורת והמנהגים, מנהגי האבות שלנו, זה דבר יפה. אני בעד שומון שבעולם לא מחליף קבלת שבת ספרדית, ואתה שהתארחתי אצלך, אמרת שההפך. זה אפשר לשמור, אבל... למה אתה מגלה? כן, לא, זה אבל... לא קשור, אבל כן, זה לא קשור אבל, לנו אבל זה, כן. אבל באמת, באלמנטים האלה, המיוחדים, הממלכתיים של הדלקת מדורה בהר מירון, באמת... יהיה יפה וטוב ונכון, אם באמת יהיה הדלקה יהודית של קהל ישראל. אני רוצה להוסיף על זה ולומר, תשמעי, אני רק בשנים האחרונות, במיוחד עם השידורים בערוץ 20, וששידרתי משם, וגם עוד מעט יהיה כאן הרב שמואל מורנו, שגם מנגן וגם שר את השירים, שאני בעבר פחות הכרתי. אבל כשאתה מקשיב, ואתה נכנס לזה, ואתה רואה את כל השמחה היהודית האמיתית, לא של בן אדם, לא של שניים, של רוב העם, כנסו חברים לתגובות, עלה עכשיו שידור בפייסבוק של 04-04 וערוץ 20, שני שידורים משם, תראו את התגובות. אילנה ארז, תבורכו ערוץ 20 בזכותכם, אנחנו רואים את ההדלקה היהודית, כך היא כותבת. אנשים כאן כמו רוני פלדמן מבקשים לשתף את השידור. כותבים יהי רצון שבזכות רבי שמעון בר יוחאי יסיר את המחלה. תראו הדברים האלה עכשיו, כשאתה נכנס לפרופיל פה, שלא מעט מהצופים, אני אומר לכם, תעשו את זה בדיוק כמוני, אנשים שאינם דתיים. כל מי שנכנסתי כרגע זה אנשים שאינם דתיים. ונהנים מהדתה, מפתיע. כן, כן, אז זה עם ישראל, אנחנו צריכים להודות, אחרי 2000 שנה אנחנו חזרנו לכאן, ויש לנו את כל הטוב בארץ הנפלאה הזאת. זה חג של טוב. נכון. כל החגים הם חגים של טוב. אגב, גם כשצמים זה בא ממקום של טוב. זה להבין את המשמעות של כל הדברים. זה לא היום הזה, אבל נסתכל על הכל. אנחנו נמצאים, צריכים לברך. בואו נסתכל. את הזכרת, מגפה, רבי שמעון בר יוחאי, 24,000 התלמידים. קחו את ישראל, אור לגויים, לעומת העולם כולו. ברוך השם, המגפה כאן מינורית. צריך לומר את האמת. כשאומרים בזכות ראש הממשלה, בזכות משרד הבריאות, בסדר, שליחים. זה בזכות בורא עולם. אז מה, הכל פה בכאילו במקרה, יד המקרה שהייתה המלחמה וטילים פה לא פגעו בשום דבר, בקושי, או... צריך להסתכל על כל הדברים האלה. אי אפשר להגיד שאין פה השגחה. עכשיו, תמיד יש את הוויכוח הזה של... תמיד. זה לא ויכוח. זה אנשים בודדים שאומרים להם, ממציאים לך את המשפט הבא. זה הדבר שהכי מצחיק אותי. הכי קל להתווכח עם זה, אגב. איך נברא העולם? זה הדבר הכי מצחיק, שאומרים לך מפץ. ואני שואל, אני שואל אנשים, אני מתווכח אותם, מה היה פיצוץ, יצא צפרדע? היה פיצוץ, יצא נחש, מטבעות? היה פיצוץ, יצאו כלבים? שיש להם חוש ריח מיוחד? מה הפיצוץ הזה ידע לעשות? כל מיני דברים הזויים, אתה יודע, להוציא אשכנזים וספרדים, סתם עכשיו אני חוזר לזה. זה הרי ברור שמישהו עשה, עכשיו זה לא משנה, לתפיסת אלה שלא... סבורים כמוני נגיד, שזה המיעוט, אבל נגיד, שלא מאמינים בבריאה, כן? מישהו יצר את זה, משהו יצר את הדבר הזה, הרי כן. חייב להיות משהו שיצר את זה. מה, יצא פיצוץ? אני יכול לענות. אולי יהיה עוד פיצוץ, יצא, אתה יודע. אני יכול לענות. כן. יש לנו פה כל מיני מכשירים אלקטרונים כאלה פשוטים, יחסית, אתה יודע, עולים כמה אלפי דולרים.
אם עכשיו... פשוטים עולים כמה אלפי דולרים, כן, בסדר. אם... אלפי שקלים כבר. אם הייתי אומר לך שבאמת המכשיר הסלולרי הזה לא חשוב מה השם החברה שלו, היינו עכשיו ככה יוצאים פה לאיזושהי חורשה, הייתי מרים את זה ככה מתוך הרמת עלים, והייתי אומר לך, בועז, אתה רואה את המכשיר סמארטפון הזה? לפני מיליוני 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 שנים, היה פיצוץ מאוד מאוד חזק, היה רוחות, היה מים, היה אש, היה חול, וככה פתאום בורג פה, בורג שם, היה פתאום מסך, היה פתאום כפתור הבית, היה פתאום הדלקה, פתאום ווליום, וטק נהיה אייפון אחרי מיליוני שנים. היית מאמין לי? אייפון, פשוט, ככה, טאץ'. את היית מאמינה לי? גם לא היית מאמינה לי. אז גוף האדם, שאין עדיין שום מדע שהצליח להסביר איך המוח שלו עובד, ולמה האף נמצא כאן, ולמה האוזן כאן, ולמה העין כאן, ולמה השיער פה, הפיצוץ היה מדויק. ועוד אלף אחד דברים. אז זה קרה במקריות, כי אנשים אומרים לי, פעם היית אמבה, ואז הפכת להיות איזשהו משהו חיידק, דו-חיי, כל מיני דברים שכאילו, ואז היית קוף, ואז פתאום נהיית בן אדם, אז זה נכנס. אז אין מה לענות שאתה מתווכח איתם בעניינים האלה. יצירה מופלאה, נבראנו בצלם אלוקים, לא צריך להתבייש בזה, לא כל דבר אפשר לראות ולדעת ולשמוע. יש דברים גם שהם לא מובנים אליהם. כן, רגע לפני שנסיים, אילנה, לנסיים, לא נסיים את התוכנית, לפני ההפסקה, אילנה דקל כותבת תודה על שידור מהמם חילונית שנהנית לראשונה מלאג בעומר. קידוש השם, אנחנו שמחים להיות חלק מהעניין הזה. אני רק מקווה, לפני שאני אפרד מכם והרב מורנו ייכנס לכאן, ואריה קינג עם דברים מדהימים שלא שמעתם, באמת, לפני שנמשיך עם כל הטוב הזה והדברים החשובים, אני חייב ככה, אני יודע, אז לא רוצה לעסוק בפוליטיקה, אבל זה יושב לי כאן, זה יושב לי כאן. איך ימינה אמרו, לא נותנים להם להיכנס לממשלה, הראש הממשלה זורק את הציונות הדתית. אני לא הבנתי איך בית יהודי, מנדט אחד זה הציונות הדתית. זה סיפור מאוד מאוד מעניין. אני רק מקווה באמת שם בימין החברים יקרים, אתם שסדרתם בנט את מתווה הכותל הרפורמים ועוד כל מיני דברים. שלום, זה חזרו לשם. כן, כן, אני רק מקווה שהם לא יאיימו עלינו לבטל את ההדלקה הציונית הדתית. אני מאוד, של הציונות הדתית, אני מאוד מקווה, ומאוד מקווה גם שלא יחליטו שהם מדליקים מהאופוזיציה את את מצבנו, תרתי משמע. טוב, הייתי חייב, אני לא יכול, אתם יודעים לי פוליטיקה קצת בלי הדברים האלה, אבל זה מרגיז לראות את הדברים האלה, מרגיז, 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 מרגיז. אם נותנים להם תיק הבריאות, זה ממשלה ימנית. אם לא נותנים להם תיק הבריאות, זה ממשלה שמאלנית. איך? מה, הבריאות זה התפקיד של שמאל ימין? כן. טוב, חברים, אנחנו נחזור לנושאים הרגילים, מדי פעם מתפלק לי, מה אני אעשה? דנה ורון, תודה רבה. הלל ביטון רוזן, תודה רבה גם לך. אחרי ההפסקה יהיו כאן הרב שמואל מורנו, הסיפור המדהים וקצת נגינה, וגם אריה קינג ועוד ועוד אורחים. ככל שיעלה הזמן, אנחנו לפחות עד חצות כאן. מיד חוזרים. מי שנמצא בלב שלו פה, הוא פה. כך כתוב על רבי יהודה הלוי, היה שר. אני במזרח וליבי בשוף מערב. אני נמצא בספרד, הלב שלי בירושלים, אני בירושלים. ככה כל תפילה. אבל אני אגיד לך יותר מזה. יש סיפור על הרב של רבי שמעון, רבי עקיבא, שנמצא באמצע החורבן, שואלים בקודש הקודשים, הוא רואה את ירושלים בנויה, והוא צוחק. אנחנו גם צריכים להיות כמו, לפחות היום, להידבק ברבי עקיבא, בתלמידיו של רבי עקיבא. יודעים לראות את הגאולה שבכל דבר. כן, אז כאילו, הוא ראה את חבריו בוכים, והוא צוחק, והם שואלים אותו מה אתה צוחק, והוא שואל אותם מה אתם בוכים, והם אומרים לו, רואים שואל יוצא מבית קודשי קודשים, איך לא נבכה? הוא אמר, על זה אני צוחק. אם השואל נכנס לפה, הנבואת החורבן התקיימה, מובטח שנבואת הכאולה תתקיים. הדבר של זכריה על ירושלים. כן, ואגב, היום זה היה מוחשי, כי בדרך כלל ההר מלא באנשים, היום היה מלא פה בבעלי חיים, עיזים שהסתובבו פה בינינו. וכל מי שראה את זה, המדרש הזה עמד מול העיניים. אבל איך באמת אפשר לצחוק כשרואים חורבן? איך אפשר לצחוק כשרואים שועל יוצא מבית קודשי הקודשים? זה לא אנושי אולי. אי אפשר לבנות בית בלי שאתה מדמה אותו מראש בנוי. אתה מדמה אותו מראש בנוי, ואז אתה מתחיל לבנות.
אם לא דימית אותו, יצא צריף, לא יצא בניין. אי אפשר לבנות עיר אם אתה לא מדמה אותה, מתכנן אותה מראש. כשאתה מדמה אותה, אתה מבסוט. ככה עשה רבי עקיבא. הוא דימה את ירושלים בנויה, נערים משחקים ברחובותיה, בעוד ביטחון, ואז הוא התחיל לבנות והגיע. וגם אנחנו ככה צריכים להיות. תמיד לראות את העתיד ולעבוד כל היום לקראתו. כל תורת רבי שמעון זה זה. כל תורת הזוהר זה הדרך לצאת מהגלות לגאולה. זה עיקר. אז עכשיו הצופה שיושב עכשיו בבית, או שיושבת עכשיו בבית, ורואה אותנו, והיא רוצה להתחבר, אז מה היא צריכה לראות כשהיא רואה עכשיו? שאנחנו מאוד קרובים למשיח, מאוד קרובים לגאולה, כל הזמן רק עולים, רק לחשוב על העובדה שבשנה הקרובה אמורים לעלות לארץ עוד 100,000 עולים. איזה נפלא. עוד נבנית ירושלים, עוד מוסדות תורה נבנים, עוד עם ישראל בעולם נראה כבודו. בכל הסיפור של הקורונה הזה העולם למד שעם ישראל זה רק עם חכם ונבון לגוי הגדול הזה. הרבה דברים טובים קרו. לא לספר על זה שאיראן, היטלר של ימינו, התרסקה. גם בנפט, גם בקטרבה, גם הקורונה חיסלה אותם. צריך להגיד תודה להשם, לרקוד להשם. והרב, אנחנו נמצאים בתקופה שמאז חורבן הבית לא הייתה, שבתי הכנסת סגורים בכל מקום כל כך הרבה זמן, והאתגר הוא מאוד גדול לקחת, עכשיו בית הכנסת הוא בבית, במרפסת, בשכונה, בחצר. מה אנחנו לוקחים מהתקופה הזאת? אני חושב שהיום אנשים יחסים לבית כנסת הרבה יותר בעירת קודש. אני בשבת האחרונה נכנסתי לבית כנסת להניח חומש. נכנסתי, הרגשתי בית מקדש. כשנכנס כל יום, אתה אדם גס לדעתו לצערנו. נכנסתי, ממש רעדתי. רעדתי מהשכינה ששורה שם. אמרתי בליבי, את זה צריך להרגיש תמיד. אולי עשו לנו קצת ריחוק כדי שנרגיש את הקדושה. הרב, לסיום, ברכה לצופים שלנו. במה הרב מברך? על הזוהר כתוב שבזכותו עם ישראל נגאל ברחמים. שעם ישראל נגאל ברחמים, באהבה, בחביבותה, במתיקות, בנחת. אהבתי אתכם, אמר השם. זה הפסוק של רבי שמעון, שנרגיש את האהבה של השם, שנאהב אחד את השני כמו שהשם אוהב אותנו. אהבת עולם, אהבה רבה, שככה נהיה כל היום זוהרים, מהירים, תמיד נהיה כמו רבי שמעון. ועלייך יזרח השם וכבודו עלייך ייראה. אמן ואמן. שר כוח הרב. בוא עשייה, בדרך כלל כשהרב מגיע לפה, אז הרב אומר לחיילים לשים אחד על השני יד על הראש ולברך. אז עכשיו, אתה יודע, אנחנו ברחקות של קורונה, לא ישים לך יד של הראש, אבל אני אברך אותך, בועז, מכל הלב, לפחות בכל הברכות שהרב מברך, ותברך אתה את הלל ואת דנה ואת כולם, ואתם תברכו בבית אחד את השני, ונזכה בעזרת השם שהברכות יתקיימנה ונזכה לגאולה שלמה. בועז, תמשיכו את ההתוועדות שם אצלכם. אמן ואמן, תודה רבה, שר כוח, תודה כבוד הרב, תודה צבי טסלר שם במירון. להבדיל, אני אגיד, אנחנו נעשה את זה כמו נגיף חיובי. נעביר מאחד לשני את הברכות, נדביק את כולנו בברכות, ברק טוב. תודה. הרב שמואל מורנו. ערב טוב. ערב טוב, חג שמח. חג שמח, לג שמח. קודם כל תודה, תודה שהצטרפת אלינו כאן. ושמחה עצומה, זה בכבוד הוא לנו. תשמע, אני רואה אותך ואני, זה תמיד מחזיר אותי לצבא, לגיבורי ישראל. זה גם שמעון בר יוחאי, זה מתחבר, הדברים מתחברים. ספק. סגן אלוף מנואל מורנו, זכרו לברכה, גיבור ישראל הראשון בצהל שתמונתו עד היום. אבל מצד שני, אין אדם בישראל שלא מכיר את השם. צריך לומר את המורשת, את הדברים.
אני אומר כגודל הצניעות, כגודל הפרסום. כשאדם באמת לא רוצה, הוא רוצה לפעול בפעולות השקטות, אז מגיע היום שדווקא שום דבר לא חוזר אליו, אז בורא עולם בעצם הופך את החלל למחולל. דווקא הוא נעשה הרבה יותר משמעותי כשהוא לא נמצא. כי כשהוא היה נמצא, הוא יודע באמת לעשות את עצמו ממש לא משמעותי. כלומר, אף אחד לא רואה אותו, למרות... מתחת לאדמה, מה שנקרא, בשקט, את הפעולות מתחת לשולחן, אף אחד לא יודע. עד היום. עד היום גם במשפחה הרבה דברים לא יודעים, צריך לומר. אני לא הכרתי לצערי את עמנואל, זכרו לברכה, אבל היה מחובר לתורת ישראל, למסורת ישראל. הדברים האלה הובילו אותו. אמת, אמת, אמת. אם אנחנו מדברים על רשב"י, אז רבו, רבי עקיבא, ידע להצביע, למרות שהוא היה גדול התנאים. כלומר, כל סתם משנה רבי מאיר, סתם ברייתא, רבי חייא, סתם ספרא, וכולם זה רבי עקיבא. רבי עקיבא, שבאמת היה אפשר לחשוב שהוא כבר יש לו 40 שנה של עם הארץ, זאת אומרת, הוא מכיר את העולם, והוא מגיע לפסגה, והוא אומר, חבר'ה, אני מצביע על מישהו אחר. על ברוך הוא זיווה. על מישהו שנראה לוחם, שכדי בעצם להפוך את החיילים שלו להיות חכמים טובים ואמיצים, היה מבקש מהם לחתוך את הבוהן. חכמים אמרו לו, עד מתי אתה מטיל מומים בבני ישראל? רבי עקיבא אומר, זה, דרך כוכב מיעקב. תראו את הבן אדם הזה, הוא לא נראה בדיוק דתי, כלומר, במובן הרבני, זה מלך המשיח. כלומר, הוא זיהה מישהו אחר שבעצם מנהיג מאשר אלה שיושבים ומלמדים, אז זה מצוין. אני יודע מה מקומי, הוא ידע שתלמידיו זה רבי מאיר, רבי שמעון, רבי עזר בן ערך, הוא ידע, אנשים ענקיים, בן שמוע, רבי יוסי, ידע כולם, אבל ידע בעצם לחבר בין החומר לרוח. ידע לזהות שיש אנשים שצריכים להתחבר ולהכיר את הערך השני, וזה בדיוק הנפילה של תלמיד רבי עקיבא. אמרנו, הוא כבוד זה בזה. תדע שהוא חושב אחרת, ועם מבנה אחר, תאריך בעצם את התכונות הייחודיות שלו, ותשתלבו בהרמוניה, כי אתה לא צריך להיות הוא לא צריך להיות אתה. אני אפילו שמעתי פעם, איך יכול להיות שלא נהגו כבוד זה בזה, ורבם היה אומר, ואהבת לרעך כמוך, רבי עקיבא. אז יש תירוץ אחד, שזאת הייתה המסקנה של כל הסיפור הזה. 24,000 מתו, וחבר'ה, המסקנה של כל התורה שלימדתי אתכם, זה ואהבת לרעך כמוך. תירוץ אחד. יש להסבר בחסידות, שאפילו תאמר שזה מההתחלה. כלומר, ואהבת לרעך כמוך, זה היה תורת רבם. איך נפלו בלא נגעו כבוד זה בזה? אז הוא אומר, תראה, שמעתי את הרב יהודה שנפלד, הוא פעם הסביר, שלפעמים אתה מרגיש כל כך מחובר לשני, שאתה מרגיש שזה הוא אתה. ואם אתה, אם אני מרגיש כל כך אני אוהב אותך, שאני לא אאפשר לך, אני לא אכבד את החלטתך. כמו אבא, שאומר לבן שלו, אני כל כך אוהב אותך, שאני לא אכבד אותך, אבא. והחוכמה היא שאהבה תהיה עם הגבולות. כלומר, אני אוהב אותך, אבל תאהב אותי גם אם תכבד אותי. אז הם היו באהבת לרעך כמוך, קיבלו את רבם. אבל אני מרגיש שאתה אני, אז אני לא מוכן שתעשה את מה שאתה עושה. לא, אדוני, תהיה מוכן, תכבד, תכבד, תכבד. ולכן הלב ימים זה בעצם גימטריה כבוד. אנחנו בהמשך גם נהנה קצת מנגינה ועוד דברים של הרב. ועוד קצת בעניין הזה, אריה קינג, סגן ראש העיר ירושלים, אפשר להגיד כבר? עוד לא. אנחנו קובעים הציבור, מה זה עוד לא? סגן ראש העיר ירושלים. הפקיחה, הקדמנו. חיות קובעת. אל תיקח לעצמך זכויות שיש לאחרים. קודם כל, אנחנו קובעים. זה שמתערבת לנו בקביעה, זה סיפור אחר, אבל אנחנו קובעים. עם ישראל קובע, ומי שקובע, הקדוש ברוך הוא, אני תמיד מדבר על זה. אני גם בסוף כל תוכנית כאן ביום חמישי, בסוף כל תוכנית של האולפן הפתוח, אני מודה לחיילי צה"ל. אני אומר כמובן, בלי קדוש ברוך הוא, לא היה מתקיים שום דבר, אבל חיילי צה"ל, בזכות עמנואל, מורנו זכרו לברכה, ואלפים מחיילי צה"ל, ושוטרים, ולוחמי מג"ב, כל הפעולות כאלה ואחרים שהלכו בפעולות, לא היינו יושבים כאן. אנחנו צריכים תמיד לזכור את הדבר הזה. לא היינו יושבים כאן, לא הייתה לנו זכות ויכולת להיות בארץ ישראל. זכות יש לנו עוד מהקדוש ברוך הוא, אבל לא הייתה לנו יכולת להתקיים כאן. הם לא השליחים האלה שנשלחו כדי לתת את נשמתם, כדי שאנחנו נוכל לחיות כאן. היה צריך לשים את הדברים על השולחן, מיוחד כשאנחנו נמצאים בירושלים בירתנו. ואני רוצה, אריה, לקחת אותך למקום אחר, כי אני לא חושב שאי פעם דיברנו על זה בתוכנית. אנחנו מדברים תמיד על העיסוק שלך בבנייה ורכישת קרקע ובתים, דווקא מערבים, במקומות כאלה חשובים לנו. אנשים לא מכירים את הבנייה היהודית, את הפעולות היהודיות שנעשות בצפון, לכיוון מירון.
כל האזורים האלה, בוא תפתח לנו קצת פתח שנבין פעם אחת מה קורה שם, אנשים לא יודעים באמת מה קורה. קודם כל זה נכון וחשוב, אולי הנתון הזה יפתיע אותך בועז ויפתיע את הצופים. המצב בגליל, מבחינת תפיסת שטח של יהודים מול ערבים, הוא גרוע במזרח ירושלים. 70% מהקרקעות בשימוש על ידי ערביי צפון הארץ. בירושלים זה לא המצב, מצב יותר טוב בירושלים. יש לנו בירושלים כמעט 250,000 יהודים גרים, בועז, 250,000 יהודים כמעט גרים במזרח ירושלים. הנה, גם הרב שמואל גר במזרח ירושלים, שזה חלק מירושלים לכל דבר. נכון. ולעומת זה, בגליל יש לנו גם בעיות שכאלו. ובאינטפאדה ובאירועים אחרים, לעתים גם אנחנו שומעים אירועים שקורים על צירים ראשיים ומרכזיים, בין אם זה ציר כרמיאל צפת, ובין אם זה בין הכפרים, בדיר אל אסד ודיר אל חנה, וחשוב לדעת, יש שם, רוב הערבים שם, הם דווקא ערבים מאוד חיוביים, אפשר לומר, חיוביים. אבל המאבק על הקרקע בגליל, בועז, הוא לא פחות חשוב מאשר על המאבק הקרקע בירושלים. והדרך להתמודד היא באותה דרך כמו שאנחנו מתמודדים בירושלים. רק שכמובן המחירים יותר זולים והאפשרויות הרבה יותר גדולות. הקרן לאדמות ישראל שאותה יסדתי, מטרתה הייתה לרכוש קרקעות, ועדיין לרכוש קרקעות בכל ארץ ישראל, מהנגב ועד הגליל. ובגליל, כולל בדרכים המובילות לצפת, למירון, בדיר אל אסד ובכל אזור פקיעין. אתה יודע, בועד, כמה נכסים של יהודים יש ביישוב פקיעין? מאות. כמה יהודים גרים שם? במקרה הטוב גרה שם, לא במקרה הטוב, גרה שם אישה מבוגרת אחת, והיה ניסיון ליישב שם כמה משפחות, לצערי הרב, הם נסו אחרי שעשו שם פוגרום, ומאז הם לא חזרו, ממש צמוד למערה של רבי שמעון בר יוחאי. שם הרי, איפה הוא אכל את כל הסיפור של נכנס למערה, ואכל את החרובים? איפה זה כל זה היה? בפקיעין. ושם ממש יש שם נכסים של יהודים, והיהודים לא גרים שם. אז המהלך שלנו זה להחזיר יהודים לכל מקום שממנו הלכו, וגם ליישב במקומות חדשים. בין אם זה באקו העתיקה, בין אם זה באקו המנדטורית החדשה יותר, ובשטחים הפתוחים. וכן, גם בפקיעין, ובכל האזורים שסובבים את צפת ואת מירון. וזה לא פחות חשוב. הדרך להתיישב בגליל, היא לא כמו שהרב שמואל גר בנוף ציון, או אני גר במעלה הזיתים, זה לא לבנות שכונות, אלא לתפוס שטחים. השטחים בגליל בועז הם מאוד זולים. מאוד זולים. אני מדבר על עשרות אלפי דולרים, אתה יכול להיות בעל דונם, עשרות אלפי שקלים, סליחה. אתה יכול להיות בעל דונם, ואם אתה קונה כמה דונמים, יש לך חווה משלך, חווה קטנה. ואם ערביי הצפון בונים דירים ומכלאות כאלו ואחרות, וככה הם אוחזים בשטח, גם יהודים יכולים לנקוט באותה שיטה. וזה מה שאנחנו קוראים לאנשים. בואו תהיו שותפים ליישוב הגליל, בואו תהיו שותפים לחזק את הנוכחות היהודית בגליל, כי זה לא ברור מאליו, בכלל לא ברור מאליו. כמו שאמרתי, אירועי קצה כאלו, כמו אפילו מלחמת לבנון השנייה. בואו, אז מלחמת לבנון השנייה, צריך להזכיר לצופים, היו ערבים שעלו על הגגות ומחאו כפיים על כל טיל שחיזבאללה שיגר לכיוון מדינת ישראל. אז אנחנו צריכים לזכור שנכון, כמו שאמרת, יש את מדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו, ועדיין היא בתהליכי צמיחה וגאולה, וכל אחד יכול להיות, לקחת חלק בהתיישבות בירושלים, בנגב, וכמובן, כמו שאנחנו מדברים פה היום על מירון ועל צפת, גם בגליל, שם האפשרויות הרבה יותר גדולות, והן נדרשות לא פחות. כן, אני חוזר אליך, כבוד הרב. הרב עוסק בהרצאות, בנושא של מנהיגות, דרך הסיפור, מה שאפשר לספר, ומה שידוע של עמנואל זכרו לברכה. ואתה פוגש אנשים מדהימים, עם ישראל המדהים, שנמצא בכל מקום, רואה אותם ברחבי הארץ, שהסיפור הזה מוביל אותם להבנה של איך אנחנו באמת מתנהלים, ואיך אנחנו באמת צריכים להתנהל כאן בארץ הזאת. אמת, האמת שהעניין של הפגישה עם כל עם ישראל באמת עושה לי מאוד מאוד טוב, כלומר, לנפש, תראות, קודם כל, עמנואל הוא פשוט מאוד כללי, כלומר, קל לך חותך מגזרים, מגדרים, חברות, וזה פשוט, אני אומר, אני מתרגש לראות את התגובות ביחס לדמות הזאת של אדם ש...
היה באמת חי הרבה אמונה והרבה ענווה. כשאני אומר שתי הנקודות האלה, כי אני מאוד מדבר על השתי הנקודות, עם אמנואל, כשהיינו ילדים ככה בטעות, התעודת זהות הראשונה שהוא קיבל, היה כתוב עליה במקום אמנואל, הפקידה, שם קצת נדיר בכלל, אבל לבנים בפרט, כתבה אמונאל מורנו. עכשיו אנחנו משפחה של חמישה בנים. אגב, זה אמנואל יהודה, נכון? כן, אמנואל יהודה. אז זה כתוב אמונאל יהודה מורנו. עכשיו אנחנו כתוב אמונאל. ואנחנו, חמישה בנים, אבא היה מורה ג'ודו בהפועל ירושלים בזמנו, אמא הייתה מורה ליוגה בשכונה. עם שם כזה אנחנו מסתלבטים, אמרו, אמנואל, מה זה אמונאל? זה נשמע כמו שם של בת. הנה, אמא קצת שוביניסטית של ילדים. אז הוא מחייך, אומר, מה זה משנה? אמנואל, אמונאל, זאת אותו רעיון, מאמינים לו. מאמינים בו שהוא איתנו, שיקראו לי איך שהם רוצים. עד יום האחרון, מגיל 16 עד 35, הוא לא טרח להגיע לתקן את השם, כך שבדיסקית על החזה בנעליים. נשאר אותו דבר. אמונאל. כשעמדו לחפות עליו בצבא... מישהו שאל אותי שבוע שעבר, למה נפתלי בנט קורא לו אמנואל? הפעם שעה עכשיו אני שומע את התשובה. זה התשובה. נפתלי בנט ככה קורא לו, אני חייבתי את זה טעות. לא. עכשיו אני שומע את ההסבר, אמנואל. באמת היה כתוב אמונאל. וקראו לו מנו, כאילו הוא תכלס החבר'ה יגוע, ובאמת בצרפתית זה כתוב איזה E-M-M ככה. כן. קיצור, זה מאוד מבלבל, השם הזה. אז אנחנו צחקנו עליו, אבל כשעמדו לחות על המצבה, אמונאל, כמו שכתוב במצולת, אז המשפחה הייתה באה, אמרה, עד כאן הוא היה מרבה אכלה, הרבה ענווה, יחדתם לקרוא לו איך שאתם רוצים, הוא היה מגיע, מגיע לכם, אבל תקראו, אז הם כתבו באמת, אבל לדעתי, האמונאל שנדבק לו במקרה זה לא מקרי. זה מה שהוביל אותו, ואמונתך באלות. כי האמונה איפה שאתה לא רואה בעיניים. והאדם הזה בעצם היה מסוגל להיכנס מקומות מטורפים, שאני רק אחרי שהוא נהרג הבנתי. למרות שגרנו 50 מטר אחד מהשני ודיברנו על הכל, אני אומר שבעצם לא דיברנו על מה שהוא עשה בכלל. כלום, אבל לא מילה אחת, פליטת פה. רגוע, לא מאולץ, או מתאמץ להסתיר מישהו מאוד כבד, בכלל לא. זה היה הכי עממי שיכול להיות. זה האופי, זה האיש, זה סוג של אנשים באמת שהם... אני רגע עובר למירון, אבל לפני זה, הרב כבר עם הגיטרה פה, הגיטרה הגיעה. כן. עוד מעט, אנחנו נהיה גם צלילים מאולפן, לא רק צלילים ממירון, אנחנו רוצים צבי טסלר לחזור אליך שם במירון. שלום לכם בועז, שלום לכם שם באולפן, שלום לרב מורנו. איתי יאיר קראוס, איש הצפון. אנחנו מתכוננים פה להדלקה של הרבנים. הדלקה, אתה קורא לזה הדלקה יהודית. זהו, אני לא קורא לזה הדלקה של עדות המזרח, הדלקה יהודית. הדלקה השנייה פה של רבנים שכבר נמצאים פה, עוד מעט ידליקו. בינתיים עד שהם ידליקו לדבר עם יאיר, איש הצפון, כתב בצפון אתה, בימים האלה אנחנו ראינו אותך הרבה בענייני בריאות, אבל אתה קודם כל כתב בצפון של מקור ראשון. כן. בוא נדבר רגע ברמה הטכנית, מה קורה כרגע סביב ההר ומבחינת ההיערכות? בעצם מה שאנחנו רואים על ההר זה תמונה מאוד מדוכדכת. נכון שברגעים אלו אנחנו שומעים את המוזיקה השמחה מאחורינו, אבל בעצם זו הופעה ללא קהל. כאן כל הפרנצ'ס, אותם ספסלים שהיו מלאים במאות אלפים, כחצי מיליון מבקרים ביממה אחת של לג בעומר מגיעים לכאן. ההר שומם, האדמה כאן בימים רגילים, בלג בעומר, אני זוכר, שנים לאחור, הייתה רועדת, הרגשת שכל ההר רועד ועולה באוויר מעוצמת האנשים. הכל כאן שומם, הכל כאן שקט. כוחות גדולים מאוד של משטרה, צבי, עומדים ומונעים כניסה של אנשים, כמה מאות אנשים ניסו להגיע בכל אופן, למרות ההגבלות. זהו, שאלו אותי לפני לג בעומר, מה הסיכוי שיצליחו לעצור? הרי זה מרחבים כל כך גדולים. מה הסיכוי לעצור את המשוגעים לדבר, אלא שלא יעזור כלום ויגיעו לכאן? האם המשטרה באמת הצליחה? יש כאן כוחות אדירים של המשטרה, לא רק כוחות בשוטרים, כ-2,500 שוטרים לכל מבצע ההבטחה הזה, אלא גם שימוש בטכנולוגיות מאוד מתחכמות, מאוד מחוכמות, כמו רחפנים, מסוק, אמצעים טרמיים אפילו, אמצעים לזיהוי אנשים. גם היום, לפני הבוקר, זיהו כאן במערה, אי שם בתוך מעבה הר מירון, אנשים שבאו ולנו במערה כי ניסו להתקרב לרבי שמעון בר יוחאי בליל ההילולה, והם נתפסו, אפילו הם הסתירו את הרכב שלהם ביוטה הירוקה כדי לנסות להסתוות. המשטרה לא מגלה כאן אפס סובלנות, וחלקת גם מאות כנסות. אל תנסו להיכנס. לא מומלץ לנסות. ואני והמסוקים פה מעלינו יעלו עליכם. בוא, אז אנחנו מחזירים אליכם את השידור לאולפן. תחזרו עלינו עוד מעט עם ההדלקה. אנחנו נשאר עדיין עם קצת תמונות ממירון, עם מה שקורה שם, ומיד תשוב אלינו, כי גם פה תהיה חגיגה באולפן. מיד. אוי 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 אוי
שמרן אוהב אותו יפה ותמה עם התזמורת של משה דואק בכבוד מרן. אמרתם כל חי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל חי רבי שמעון בר יוחאי ברוך הוא מפי עליון קדוש ומרעיון באור גליל עליון דרש כל תעלומות ועוז ותעצומות על המעלות רמות עד עלינו ביוחאי ואמרתם כל אליי רבי שמעון ביוחאי ואמרתם כל אליי רבי שמעון צדיקאי. טוב, בואו נתחבר שם להדלקה במירון. אני מבין שהדלקה כעת תדין, הרב בניהו. בניהו, הרב ארוץ. בניהו, הרב ארוץ. אנחנו עוצרים את האירוע. להתרחק מהרבנים, להתרחק. לתפוס מרחק 2 מטרים, בבקשה. זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. אולו והתכנשו להילולה דרבי שמעון בר יוחאי. שלום לכל הצופים, לכל המאזינים ולכל הנמצאים כאן בציון של התנא הקדוש רבי שמעון בר יוחאי. גם השנה למרות כל הקשיים אנו זוכים להמשיך במסורת ולקיים את ההדלקה הספרדית המרכזית שעל ידי מרן פוסק הדור הראשון לציון רבנו שלמה משה אמר שליטה ובהשתתפות הרבנים הגאונים המקובל רבי בניהו שמואלי, ראש ישיבת נער שלום, והגאון רבי שלום ארוש, ראש מוסדות חוץ של חסד, הגאון הגדול, רבי יהודה דרי, רבה של ירושלים, וחבר מועצת הרבנות הראשית, בר שבע, הגאון הגדול, רבי דוד אבו חצירה, רבה של העיר יבנה, הגאון הגדול, רבי פנחס הכהן, רבה של נתיבות, וכבוד שר לשירותי דת רבי יצחק ועקנין. כעת אנחנו מתכבדים להזמין את כבוד מרן פוסק הדור הראשון לציון רבנו שלמה משה אמר שליטה ורבה של ירושלים וכבוד כבוד מרן.
ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, ברוכים הבאים בשם השם, וברוכים כל ישראל וכל המאזינים והשומעים להילולה הקדושה הזאת של אדוננו, קדוש השם מכובד רבי שמעון בר יוחאי. אחי ורעי, הגאון רבי בניהו שמואלי שיחיה, הגאון הגדול רבי יהודה דרעי רבה של ירושלים, הרב הגאון רב שלום הרוש, ראש הישיבה, כבוד שר הדתות הנכבד והנעלה, הגאון רב דוד, הבחסר הרבה של יבנה, הגאון רבי פנחס הכהן, ידיד השם ואוהבו, רבה של נתיבות. רבותיי, לא כשאר השנים השנה הזאת. אנו נמצאים כאן במתי מעט, אבל בהרבה מסירות, בהרבה אהבה, בהתקשרות של קדושה עם כל עם ישראל, בלי יוצא מן הכלל. מי שקורא בתחילת ההידרה זוטה, שתי הידרות היו, ההידרה רבה וההידרה זוטה. בהידרה זוטה, בתחילת ההידרה, רבי שמעון בר יוחאי הרים עיניו וראה שהבית מלא, והתפלא והיה מצטער. אמר, בעידן אחר אף אחד לא יכל להיכנס, הבית היה ריק, ואיך עכשיו התמלא? ומיד יצא אש וסובבה את כל המקום, וכולם יצאו מהבית עד שהוא קרא לאחד אחד. כלומר, יש פעמים שרבי שמעון רוצה שלא יהיה מלא מדי. מי יודע ומי יעמוד בסוד השם שהשנה הזאת אנחנו נמצאים לא במצב הרגיל, והכל מאת השם, ואנחנו בטוחים, בטוחים במאת אחוזים שזה התיקון של השנה הזאת. כשעם ישראל יושבים בבתיהם, מדליקים נרות לכבוד רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בנו, ומקשיבים לדברי תורה, וקוראים בהידרה ובהגדות של הזוהר הקדוש, ברוך הבא כבוד שר החינוך שיחיה ויאריך ימים, ברוך הבא. רבותיי, אנחנו נשתדל להיות בשמחה גדולה, לא תלוי רק בריבוי ובהמון חוגג, גם במתי מעט נשמח שמחה מעומק הלב. כי זה כן הקפיד רבי שמעון, שישמחו בהילולה שלו. כך מפורש בדברי הארי, בשער הכוונות, מעשה נורא שהיה, שרבי שמעון מקפיד שכולם יהיו בשמחה בלילה וביום הזה, היום הקדוש הזה. לפני שנעשה את ההדלקה, אני רוצה כאן להודות בשם כל המארגנים שבאמת טרחו ועמלו, רבי ניסים קסלסי, שהוא ארגן זה כבר 12 שנה את ההדלקה של קהילות הספרדים, והשנה עמל וטרח יחד עם רבי עמנואל פרטוש, וכל אלה שעזרו להם, עמל גדול מאוד. ואנחנו מודים לשר הדתות, שהוא אחראי ישירות על כל העניין, וירא שמיים אמיתי והשקיע כוחות שיהיה הכל ביראה וביושר. כמובן אנחנו מודים לשר הפנים, הנגב והגליל, הרב אריה דרעי, שהוא יושב בממשלה על כל ההחלטות האלה, השם ייתן לו אריכות ימים. נודע לי מהצד כמה השקיע כוחות כדי שיתאפשר אפילו במתי מעט, כי היו הרבה שדרשו שלא להיכנס כלל. גם כבוד שר החינוך, גם הוא עשה השתדלות גדולה, תבוא עליהם ברכה. אנחנו מודים למשטרת ישראל וכל כוחות הביטחון, השם ישמרם ויעזרם על דבר כבוד שמו, שהם דואגים שהכל יעבור בהשקט,
בביטחון ובשלווה. גם משפחת מרלשווילי, מיכוש יחיה ויצחק ונשיהם ובניהם וכל אשר להם, השם יאריך ימיהם בטוב. וגם האחראים על מקומות הקדושים, הרב יוסף שווינגר, כבוד הרב רבינוביץ', הרב ישראל דרעי, מודים גם כן לאלה שדואגים להפיץ ולהביא את הלימוד והדרשות לכל בתי ישראל, כל ברמה וכל חי וכל מי שעוזרים על ידם יבורכו מפה עליון. בהזדמנות זאת, בשעת ההדלקה נתפלל על כלל ישראל בארץ ובכל רחבי תבל, שהשם ייתן רפואה שלמה לכל החולים וכל אלה שחלו מהמגפה הזאת. אל נא רפנה להם, אל נא רפנה להם, אל נא רפנה להם. פאדר בי חיים אדמון בן רחל, שמרפא אותו עם כל החולים. רבותיי, נעלה את זכרם של אלה שנפטרו מהמגפה הזאת, תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים, ובראשם כבוד מרן הראשון לציון, הגאון הגדול, רבי אליהו בקשי דורון, שהלילה פחידת חודשו, בדיוק הלילה הזאת, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, והוא יעמוד בראשם של כל הצדיקים שהלכו במגפה הזאת, ויביאו את צערנו ואת זעקותינו ואת המצב החמור שנקלע עם ישראל וכל העולם, שהקדוש ברוך הוא יחוס ויחמול וירחם ויוציא מאיתנו מכת המוות ויעצור המגפה הזאת, תשתקע ולא תזכר ולא תעלה על לב, כמו שנעצרה על ידי אהרון הכהן בשליחותו של משה רבנו, וגם על ידי פנחס, ויעמוד פנחס ויפלל ותעצר המגפה. גם היום הזה בזכותו של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא נכנס לעיר שהייתה בו מגפה ועצר את זה בהוראה שלו, כך הקדוש ברוך הוא יקרא לנו וישמיענו ותעצר המגפה במהרה בימינו, אמן. אני ברשותכם אקרא את הסיום של ההדרה שקראנו היום, שזה דבר בעיתו נוגע להילולה, ומיד אחרי זה ידידנו ראש ישיבת המקובלים הגאון רבי בניהו שמואלי יקרא את הסיום של כל הזוהר הקדוש. זה הסיום שתמיד היינו קוראים אותו בכל הזכרה, כמובן בכל המועדים, ואני אפרש קצת בקלות כי זה מאוד נוגע בכמה דקות. אמר רבי אבא לסיים בוצינה קדישה לממהר חיים, עד אשתככו מילוי. רבי שמעון היה אומר בלילה הזה כל ההדרה, את כל הסודות הכי נפלאים, והרבה סודות שלא גילה כל ימיו, גילה בלילה הזה. וכשהגיע לפסוק, כי שם ציווה אדוני את הברכה, חיים עד העולם, אומר, הוא עוד לא הספיק לומר המילה חיים, עד אשתככו מילוי. הקול שלו, הדיבור, היה נמוך. וענה כתבנה, רבי אבא היה הכתבן, הסופר, אומר, ענה כתבנה, סברנה למכתב תפה, ולא שמענה, ולא זקיפנה רשעי. כבר לא יכלתי להרים את ראשי מרוב האור והאש של השכינה, שהייתה חופפת רבי שמעון בר יוחאי בשעה הזאת. דין הורה הווה סגי, ולא הווה יכינה להסתכלה, עד אחי הזדעזענה. תוך כדי שהוא חושב איך להמשיך, קיבל זעזוע נורא. שמענה קלה, בת קול יצא ואמרה, ואמר, אורך ימים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך. שמענה קלה, אחרא עוד בת קול,
חיים שאל ממך, נתת לו אורך ימים, עולם ועד. כל ההוא יומה, לא אפסיק אשה מביתה. באותו יום, האש לא פסקה. האש של השכינה הייתה באתגליה. עד שראו אש והרגישו אש ופחדו מהאש הזאת. מרוב הקדושה שלו, זה בא כאילו דבר גשמי. ולא אהבה מן דמתי לגבי דלה יחילו, דינורה ואישה ובסוחרניה, ואחד לא יכל להתקרב, כי האש הייתה סובבת אותו כל ההוא יומה. נפילנה על הרעה וגעינה, אז נפלתי, אומר רבי אבא, והייתי בוכה וצועק, בתר דאזיל אשה, כשהאש קצת הפסיקה, חמינה לבוצינה קדישה קודש הקודשים, דיסטלק בן אלמה. התעטף שכיב עלי מנה ואנפוי חייכין. ראה את ההסתלקות של קדוש השם מכובד, כשהוא מתעטף ושוכב על יד ימינו ופניו מחייכים בשמחה של קדושה. קם רבי אלעזר ברהן נטיל ידוי בן השקלון, וענה לחיכנה עפרה את חוד רגלו. רבי אלעזר בנו נשק את ידו של רבי שמעון, ואני אומר בי הבא, הייתי מלחך את העפר שתחת רגליו. באו חבריה למבכה וליחילו למללה. שרו חבריה במחייה, ורבי אלעזר ברהן נפל תלת זמנין. שלוש פעמים נפל כדי לדבר, ולא יחיל למבטח פומה. דבטר פתח ואמר, אבא, אבא, תלת הבו, חד התחזרו. אומר, אבא, אבא, היו שלושה, עכשיו נשאר אחד. יש בזה פירושים רבים. רבי יהודה פתיה עליו השלום, אמר באחד הפירושים שיראו לו מהשמיים בחלום, הוא כתב את זה פה, לא נאריך בדברים העמוקים האלה. חד התחזרו, השתתנות חיבתה ציפרן תסין, משתקען בנוקבד ימה רבה, חבריה כולו שתיין דמה, היו כולם שוטטים דם, קמר בחייה הרגלוי, ואמר עד השתה בוצינה קדישה, מסתכל עלן, עד עכשיו היה משגיח עלינו, שומר עלינו, מגן עלינו, השתה עליו הוא עידן, אלא להשתדלה ביקרה. בחייה עליו השלום אמר להם, עכשיו זה לא זמן של בחיות, אנחנו צריכים להתחזק, להתעודד, כדי להשתדל בכבודו של קודש הקודשים. קם רבי אלעזר ורבי אבא נטלו לבית יקרא דסיקלה, לקחו אותו במיטה שעשויה כמו דקלים, מן חמה ערבו בידי חבריה וכל בתי וסליק רחין, ריחות של גן עדן היו עולים משם כל אותו היום. ידוע שגם הרן אור החיים הקדוש, כשבא ממרוקו ובא לכאן, הוא היה בצפת, היה איתו תלמידו רבי דוד עמר עליו השלום, והוא מספר שמצפת עד מירון הלך ברגל. כל הדרך לא רצה לעלות לו על בהמה ולא על שום דבר. אמר, זה לא כבוד, אני צריך ללכת ברגל. וכשהגיע לתחילת העלייה של מירון, הלך על ידיו ורגליו להראות הכנעה גמורה לצדיק. הגיע לצדיק, מיד התחיל בלימוד הזוהר כל הלילה בעמידה. אומר בי דוד, באמצע הלילה נפלה עלינו תרדמה ולא ראינו כלום, אבל כשהתעוררנו היו ריחות של גן עדן שלא ראינו ולא הרחנו מעולם. מספר שם דברים נוראים. גם פה כמובן באותו רגע היה ריחות של גן עדן עליהם. נטלו לבתיקה סיכלה מנחמה ערבו בידי חברך ובתאה וסליק רחין סליק בפוריה, ולא השתמש באל הרבי אלעזר בי הבא. עתו תרקין ומרית הריסין לכפר ציפורי. רצו אנשי כפר ציפורי שיקבר שם. ואהבו בני מרוניה, בני מרון, היו צועקים, צבעים בכתרים. תרדי ביהודי, חשיבו דלה את כבר תמן. רצו למנוע אותם שלא יקחו אותו. בתרדה נפיק פוריה, המיטה יצאה מהבית, סליק באווירה, היה הולך באוויר, אף אחד לא צריך להרים אותו. ואשה אבל להתקמה, אש לוהטת, שלהבת,
לוהטת לפניו שאף אחד לא יתקרב. שמעו קלה, עולו ועטו והתכנסו להילולת רבי שמעון. כך יצא בת קול, קוראת ואומרת, זה הדבר הפלא עד היום. אין עוד מקום ואין עוד זמן שמתכנסים רבבות, רבבות, רבבות אלפי ישראל. כי הבת קול אומרת, עולו ועטו והתכנסו להילולת רבי שמעון. יבוא שלום, ינוחו המשכבותם. קד על למערתה, שמעו קלה במערתה. זה האיש, מרעיש הארץ, מרגיז ממלכות. כמה פטרין ברכיעה משתכחין ביום הדין בגינך. כמה דינים קשים מתמתקים היום הזה בזכותך רבי שמעון בר יוחאי. תנא דנא דבר בשוחד מראה משתבח בי בכל יומה. אשרה ואשרה חלקו שהקדוש ברוך הוא משתבח בו בכל יום ויום. זכאה חולקה אלה ותתה. כמה גניזין אלה מסתמרין לה. עלי התמר ואתה לך לקץ ותנוח ותעמוד לגורל לך לקץ הימין. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן, ימלוך אדוני לעולם, אמן ואמן. כבוד הגאון הגדול, הצדיק רבי בניהו, יעשה סיום. איפה אנחנו? כבוד התנא האלוקי, רבנו שמעון בר יוחאי, זכותו יגן עלינו ועליכם, שביום הזה עולים כל התורה, כל הזוהר, כל הסודות שגילה רבי שמעון, הם עולים בחזרה לשמיים, וכל מה שעכשיו לימד לנו הרב, הכל עולה בחזרה לעולמות העליונים, ובעבור זה, כמו שאמר הרב, מתמתקים הדינים, מתבטלים הגזרות, כי ביום הזה רבי שמעון אומר, יכול אני לפתור העולם מהדין. כי כך היום במזמור של למנצח, הסימנו היום בתיבה של תיבת אלוהים. אלוהים זה ראשי תיבות, יכול אני לפתור העולם מהדין. ובאנה בכוח התיבה נהל, זה גם כן גמטריה אלוהים, שרבי שמעון בר יוחאי הוא פותר את עם ישראל מכל הצרות, מכל הבעיות, מכל הדינים הקשים, מכל הקורונה, בעזרת השם, על ידי שרבי שמעון הוא המנהל, הוא הולך עכשיו עם כל הזכויות, עם כל הזוהר הקדוש, עם כל הסיום שעשה מורנו ורבנו מרן מלכה, פאר הדור. טוב, חזרנו כאן אל האולפן בירושלים, מעמד ההדלקה, נצטרף אליו חזרה. לאחר מכן אני רוצה עוד מילה, הרב שמואל מורנו וגם אריה קינג, על נושא של שמעון הצדיק, כי זה מתחבר לנו לירושלים. בהחלט. בירושלים יש את ההילולה הקטנה, ההילולה של הירושלמים. רבים לא עולים למירון, כי זה קשה, משפחות מרובות ילדים. אז לנו בירושלים זכינו ששמעון הצדיק קבור ממש על מפתן מזרח ירושלים, מה שקרוי בפי הערבים שייח' ג'ראח, ולשם מגיעים מדי שנה כ-50 אלף איש להילולה. הרב עמר, רבה הראשי הספרדי של ירושלים, מדליק שם באופן קבוע. גם חשדינו שגם השנה זה יקרה, לצערנו הרב, קבר שמעון הצדיק כבר סגור למעלה מחודש. אין כניסה כולל היום. זה נוקאוט, זה מאוד קשה לתושבי מזרח, תושבי מאה שערים, גאולה, שהיו הולכים ברגל, היו הולכים ברגל עשרות אלפים, אין. קבר שמעון הצדיק סגור, גם לא בן אדם אחד יכול להיכנס. זה מאוד קשה, לצערנו הרב לא הצלחנו לשכנע שנצליח להסתדר עם זה בעירייה ולאפשר הדלקה מסוימת, ולכן מה שעשינו זה הדלקות למסעיות, הדלקות וירטואליות על מסעיות שעוברות משכונה לשכונה עם מוזיקה, לפחות להביא את האווירה, האווירה של לג בעומר לשכונות, אם אי אפשר להגיע למקום שאנחנו רגילים להגיע אליו. כן,
כן, הרב שמואל מורנו. טוב, ירושלים באמת עיר האהבה והשלום, העירה והשלמות, לראות שלמות. ופה הייתי באמת רוצה רק לסיים בזה שרבי שמעון בר יוחאי, באידרה הוא כותב שהוא לפניו, או בזמן קדום גם הוא בעצמו, השם שמעך שמעתי יראתי. הוא היה, כשהיו יושבים ומדברים דברי תורה, היו קודם כל בודקים כל אחד שלא יוציא את האלוקות למשמעות, האנשה של האלוקות, לפרסוניפיקציה שנקרא של האלוקות, והיו ממש מזהירים אחד את השני, לא תעשה לך פסל או מסכה, וככה היו בעצם פותחים את היכולת להתחיל לקבל דברים. הוא אומר רבי שמעון בר יוחאי בסוף ימיו, ענן אנחנו בחביבותא תליא מילתא. אנחנו לא צריכים את הפחד שאיתו דרכו מקבלים את הסודות, אלא דרך האהבה שיש בין החברים, זה מה שמושך את הסודות לעולם. כשתהיה אהבה, יהיה אחד, ואז הוא מביא את הפסוק הזה, השם, ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך, או אהבתי אתכם אמר השם, או מאהבת השם אתכם, הוא מביא את הפסוק שאומר, חבר'ה, אנחנו כבר מגיעים ואנחנו הדור הזה. כלומר, שמתוך האהבה, אנשים נרגעים ואז מקבלים בעצם את הסודות ואת הדברים. לפני זה היה צריך הרבה עירה וחרדה, חזרנו לארץ ישראל, והכל יהיה תלוי באהבה. הסודות שנקבל, הם יהיו פונקציה של כמה שנאהב אחד את השני. הרב שמואל מורנו, תודה רבה. תודה לכם. היה לנו העונג, אנחנו נשמח שהרב עוד יבוא אלינו. בכיף. אנחנו עוד מעט נהיה עם עוד כמה אורחים שהם ממתינים כאן מחוץ לאולפנים, כמה סיפורים מדהימים שאתם חייבים לשמוע ולהכיר. חוזרים רגע למירון ומיד נשוב לאולפן. והעושים והמעשים שהשם עליהם יחיו, שהם יאריך ימיהם בטוב, שנותיהם בנעימים, השר דרעי והשר הדתות ושר החינוך, וכבוד המרנן ורבנן, השם ייתן להם בריאות ושמחה וישועה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. חזק וברוך, אורך ימים ושנות חיים ושלום יוסיפו לכם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ מעשית כה יגדיל תורה אדיר, לעילוי נשמת כל חכמי ישראל וכל אלה שנפטרו במגפה הרעה הזאת, וכל מתי ישראל רוח השם תנחם בגן עדן, יתגדל ויתקדש שמה רבה, בעלמא דיברך הרעותיה וימליך מלכותיה ויסמח פורקניה ויקרב משיחיה בחי יכון וביום יכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב וימרו אמן. אמן. יהיה שמה רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך, וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמה דקודשה בריחו לעילא מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמא ואמרו אמן על ישראל והרבנן ועל תלמידי הון ועל כל תלמידי תלמידי הון, דיתבין ועסקין באורייתא קדישתא דיבהתרא הדין ודיבכל אתר ואתר, הילנה ולהונכון שלמה חינה וחסדה וחיה רכה ומזונה רביחה ורחמה מן קודם אלה מראה שמיה והרעה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה חיים וסבע וישועה ונחמה ושזבע ורפואה ועולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. אמן. עכשיו נעבור לשמוע שיר מיוחד שכתב אותו כבוד מרן הראשון לציון משה דואק ולהקתו, בבקשה. חזרנו חברים, אנחנו נחזור למעמד ההדלקה לאחר מכן, כשההדלקה תתחיל. כרגע מצטרף אלינו ארלה ויינגרטן. ערב טוב, חג שמח. חג שמח, חג שמח, הכל יחד, ארגון... התחלה חדשה. ארגון דרכי מרים, אתם דרכי מרים עושים דרכי הדרכי נועם, אפשר להגיד ככה, העיקר הפעילות
המדהימה הזאת שאתם עושים. בוא תספר קצת על הארגון הזה, שקשור גם למירון, צריך לומר. כן, אין היום שום דבר במדינת ישראל שלא קשור למירון. ברוך השם, זה המקום עם הכי הרבה אנשים שפונים לשם ובוכים, שבעזרת השם משם תבוא הישועה. דרכי מירון מוקם לעילוי נשמת אמא שלי, שקראו אותה מרים ויינגרטן, עליה שלום, שנפטרה לפני 17 שנה במחלקה אונקולוגית בהדסה עין כרם. אני הילד מספר 11 מתוך 13. במהלך השבעה, אבי זכרונו לברכה, הגיעו חולים שהכירו את אמא מהטיפולים. אמא זכרונה לברכה הייתה אישה מאירת פנים ובעלת חסד מהגדולים ביותר שהדור הכיר, והיא התחברה לחולים שמה, והם הגיעו לשם ואמרו שיש צורך עדיין מאוד מאוד גדול. זה התחיל במערך הסעים מאוד מאוד גדול, כי היום אנחנו עובדים על מעל 150 נסיעות ביום, שהמוטו והעוצמה שלנו זה 100% היענות. כלומר, חולה אונקולוגי שמתחיל טיפולים הקרנות, בעיקר אנחנו עובדים בירושלים, אבל היום גם יש לנו בית שמש וכל גוש עציון וכל חולה אונקולוגי שצריך טיפולים, גם אם זה 40 יום ברצף, אין פעם שנגיד לו לא. גם אחר בבוקר וגם אם זה יש סגר וגם אם זה 100% היענות, שירות מקצועי נהדר וטוב. במהלך השנים התחלנו לעזור עוד, יש לנו בכל בתי חולים הדסה עין כרם, שערי צדק, פינות קפה, גם תוחזקים יפה וטוב, וכל משפחות החולים מקבלים עזרה וסיוע לניקיון בית משפחת החולה. ונקצר ויתקדם, אבל הגיע לפני 17 שנה, ממש במהלך שנת האבל על אמא, הגיע יהודי ואמר, אתם עוזרים לחולים, בואו נפתור שלא יהיה חולים. ומאז, כל חולה שנכנס אצלנו בארגון, אנחנו לוקחים את השם שלו, וממצאי שבת קודש מברכים, יש מניין קבוע שאליו מצטרפים משפחות חולים, יכולים להגיע גם ל-100, ל-150 איש, בכותל המערבי, ושם אנחנו מתפללים כדי שלא יהיה לנו עבודה. ובמהלך השנים, כל שבוע, אנחנו מקבלים טלפון מחולה, שלצערנו יש לו פגישה עם חזרה, חשש לחזרה למחלה. מקרים מאוד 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 קשים. הטיול שלנו, כולם יודעים, השבוע קיבלתי גם ממנהל מחלקת מח עצם בהדסה, גם ממחלקת אונקולוגיה. אנחנו... כן, טוב, אנחנו חייבים, חייב לקטוע אותך הר על היקר, כי אנחנו חייבים לחזור שם למעמד ההדלקה, הנה. בטקס ההדלקה, על ידי מרן פוסק הדור, מורנו ורבנו מרן הראשון לציון, רבנו שלמה משה אמר, שליט בכבוד. מוזיקה. בר יוחאי, בכבוד. הראשון לציון, הרב שלמה משה אמר שליטה. שאפו הגדול לרבי ניסים, אל קסלסי. רבי שמעון בר יוחאי. מה שקורה פה רבותיי, אין שידור כזה בעולם. שמעון בר יוחאי, הדלקה הספרדית הגדולה, אין דברים כאלה. בר יוחאי, עציר שיטים מעומדים, ליבו
וחבריך צביקה כהן, אנחנו אוהבים אותך. כבוד רבי ניסים אלקסלסי, איזה מהפכה עשית על ההר הקדוש הזה, רבי שמעון בר יוחאי והלהקה המדהימה של משה דואק הגדול. מיקרופון לכבוד מרן, מורנו הרב, עבוד. מוריי ורבותיי, מבקשים מהרב הצדיק, הרב שלום ארוש, שיאמר מזמורי תהילים שהכנו במיוחד ליום הזה ואחר כך נאמר תפילת הרשש כולם, וכל עם ישראל יצטרפו לתהילים וגם לתפילת הרשש. טוב, אנחנו נחזור בהמשך, ככל שנספיק הרעלה לסיום. יש לכם גם פעילות במירון מאוד חשובה. ברוך השם, אנחנו לפני פרידה, מדי שנה בשנה, אנחנו לוקחים את כל משפחות החולים והחולים למירון, וכמו שמקודם ציינת, למה לא קוראים לזה הדלקה מרכזית, וקוראים לזה הדלקה אשכנזית ספרדית, אז תבוא איתנו במהלך החורף, זה י"ג שבט ביום השנה של אבא שלי, זכרונו לברכה, שם יש מעמד הדלקה מרכזי, ללא הבדל בגזע דת. כל הדלקות, הדלקות יהודיות. ושם, הדלקות יהודיות, בדיוק, זה ההגדרה. כי בבית חולים אין הבדלים. ארלב ויגרטיינר, קונדר חמריאם, אנחנו עוד ניפגש, זה סידורנו קצר, כי אנחנו צריכים להיות במירון. בואו נצטרף רגע שוב לשידור במירון. ישראל. קדימה. אדוני שומריך. אדוני צילך על יד ימיניך, יומם השמש לרכך והירח בלילה. אדוני שמורך מכל רע, שמור את נפשך. אדוני שמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. שיר המעלות לדוד, לולי אדוני שאל לנו יומן הישראל. לולי אדוני שהיה לנו, בקום עלינו אדם, אזי חיים בלעונו, בחרות הפעם בנו, אזי המים שטפונו, נחלה עבר על נפשנו, אזי עבר על נפשנו, המים הזדונים, ברוך אדוני שלא נתננו, טרף לישניהם, נפשנו כי טיפול נמלטה מפח יושבים, פחד שבר ואנחנו נמלטנו, עזרנו בשם אדוני עושה שמיים וארץ. מזכיר לדוד ביותו במערה תפילה, קולי אל אדוני אזעק, קולי אל אדוני אתחנן, אשפוך לפניו שיחי, צרתי לפניו אגיד, בתעטב עליי רוחי, מתי ידעת נתיבתי, בורח זו אהלך, תמנו פח לי, הבט ימין, וראה, ואין לי מכיר, אבד מנוס ממני, אין דורש לנפשי, זעקתי אליך אדוני, אמרתי אתה מעשי, חלקי בארץ חיים, אקשיבה, אלינתי, כדלותי מאוד, אסילני מאוד פאי, כאמצו ממני. חזרנו לאולפן בירושלים, חברים יקרים, מצטרף אלינו שייק מאירוביץ', נס מדהים שהראה אל אביך במירון לפני כמה עשרות שנים. כן, ולמעשה קצת לפני קום המדינה. זה מהסיפורים האלה באמת שהם מדהימים, פעם בי אנחנו שומעים אירוע כזה, ובוא תספר. אוקיי, קודם כל אבי זכרונו לברכה, ניצול שואה. היה באושוויץ, הצליח איכשהו לברוח, הצטרף לפרטיזנים,
ורק ב-46 הצליח לעלות לארץ. לארץ הוא הצטרף לאצ"ל, ולמעשה היה גם קשור להגנה, ובאחד הפעולות בהר הצופים הוא נפצע מכדור דומדום, משני כדורי דומדום שירו עליו מאוגוסטה ויקטוריה. בית חולים, כן. אבל הבעיה הייתה שהוא נפצע מאוד קשה ברגל, הרגל ממש התרסקה. כמובן בית חולים, טיפולים, טיפולים, ומהר מאוד הגיעו למעשה להחלטה שהרבה אין מה לעשות, ורצו לקטוע לו את הרגל. ורבי גדליה, אבי זכרונו לברכה, ביקש, הוא אמר, תחתכו לי את הראש, אחר כך את הרגל. המטרה שלו המרכזית הייתה להתחתן, להקים משפחה, בתגובה על כל מה שקרה. זאת אומרת, זה היה למעשה השאיפה של כל הניצולים. ואיך זה מתקשר למירון? שני אחים למעשה, אחים חורגים, המשפחה המאמצת, משפחת אייזנבך, הם למעשה המצאו אותו, והיו כמה ימים לפני מירון, ואז אמרו לו, תשמע, מה דעתך לבוא איתנו למירון? לבית חולים, מבית חולים הוא לא יצא הביתה, מה שנקרא, אבל הוא הבין שאין לו מה להפסיד. הגיע למירון. בקיצור, אמרו לו, אתה עכשיו שם אותו על הלונקה, זה היה בשעת לילה מאוחרת, השכיבו את הלונקה, החבר'ה כמובן היו לבושים עם חליפות לבנות, כאלה אלה שמתעסקים בחסד של אמת, חבר'ה קדישה, הבריחו אותו ככה בצורת מת מבית החולים, ודרך לא דרך בכבישים באותם הימים, הגיעו למירון. טוב, במירון הוא מגיע, כולם בוכים, כל אחד מבקש, מתפלל על בקשה שלו, ותוך כדי הוא רואה שצד אחד בוכים, מצד אחד בחוץ, אנשים שרים ורוקדים, הוא לא מבין מה קורה פה. ניגש אליו בן אדם זקן, ומספר לו את כל מה שהוא עבר עליו. אנחנו יודעים שהיית ועברת וכל הדברים האלה, אבל מה שקורה בחוץ זה הכנסה של ספר תורה מבית אבו. לא בשבילנו, בשביל ספר התורה, תעשה מאמץ, בוא תרקוד איתנו. והוא מרגיש שאנשים פשוט לקחו אותו, והוא רוקד איתם ביחד. אדם שאמרו שצריך להוריד אדם לו את... שלמעשה, כן, רוצים להוריד לו את הרגל, והכל שם משתבש לגמרי. בקיצור, נגמר כל השמחה וססון, הוא הרגיש שהרבה זמן הוא לא יכול להחזיק מעמד, חזר חזרה למקום שלו. החבר'ה בהמשך חזרו, ולמעשה דרך ארוכה חוזרים הביתה לירושלים, לבית החולים. הגיע לבית חולים, מהר עברה השמועה, רבי גדליה המשוגע חזר. איך אתה במצב כזה בורח מבית חולים? אגב, כל ירושלים לא ידעו איפה הבן אדם נעלם. והזיקו את הפרופסורים, את כולם, והוא דידה איכשהו לבד בכוחות עצמו לכיוון חדר הניתוח. והוא ביקש מהרופאים, לפני שאתם עושים משהו, אני רק רוצה לספר לכם משהו. וסיפר להם שהוא היה במירון וכל הדברים האלה. אתה היית במירון? כן. אין לי מה להפסיד. ותוך כדי זה שהוא מספר להם, הוא הגיע לקטע של הבן אדם המבוגר הזה, עם הזקן, שבא ועודד אותו לרקוד, ואז הוא התחיל לבכות. ואז שואלים אותו, למה אתה בוכה עכשיו? אז הוא אומר, רק עכשיו למעשה נפל לי האסימון, אני לא יודע מי זה הבן אדם הזקן, והבן אדם הזקן, אני לא ראיתי אותו אף פעם, אבל הוא מספר לי את מה שאני עברתי. זאת אומרת, אז הוא למעשה הבין את גודל הנס שהוא עבר. הוא אומר, אחרי שהייתי איפה שהייתי, אתם תעשו מה שאתם צריכים לעשות, הוא מושיט ידיים למעלה ואומר, והוא יעשה את מה שהוא צריך לעשות. ארבע ימים אחרי זה, רבי גדליה משוחרר מבית חולים. זה לא ניתוח. הנמק נעלם, העצם נקלטה, הכל עברי. הבן אדם זכה להקים תוך כמה חודשים, הוא התחתן, זכה להקים משפחה. ואני זכיתי להיות אחד מהילדים שלו. כן, אני רואה גם שאתה מתרגש, אתה מספר את הסיפור הזה. זה פשוט מדהים, באמת מדהים. איזה סיפורים שתמיד קורא אותה ב... כוח סוך חכמנו, סיפורים של, אתה יודע, כן, כן. פה אתה נפגש עם... כן, עם המציאות. עם התוצר של הסיפור המציאותי. כן, עם המציאות, לא עם סיפור, עם המציאות, עם המציאות. וזה בהחלט מדהים, תשמע, לפעמים אתה
רואה דברים, וצריך לומר, לשים את זה לשולחן. אם לא מירון, אב היה בלי רגל. וסיפור אחר היה נראה לגמרי, החיים, אחרים היה לגמרי. אגב, 20 שנה אחרי זה, אבא היה מדי שנה נכנס לטיפולים בבית חולים, ו-20 שנה אחרי זה אמרו שצריך לקטוע את הרגל. לקחתי אותו למירון, הוא התפלל, חזר, הורידו לו את הרגל. 20 שנה, אבל 20 שנה של מתנה. צריך לומר לכולם, לא רק לא לאבא, למשפחה. שייקה מאירוביץ', זמננו קצר, אז אני חייב... אבל בהחלט סיפור. תודה רבה, תודה. קשור למה שאמרנו לרב שמואל מקודם, זה נושא של אמונה. אמונה אל, כמו שאימנואל, השם יקום דמו. וגם פה, האמונה. לוקחים עוד, נוסעים למירון. קדוש ברוך הוא יסייע בידינו. אמונה מצילה. אתה יודע, יש דברים, לפעמים מספרים לך סיפור, אתה לא יודע, אין לך איך לאמת. אין לך איך לאמת. אני לא מדבר על דברים כמו שיש לך היום בארץ, אתה רואה את מערת המכפלה, עוד דברים, כל הדברים האלה, אבל יש לך פה את האנשים שבאים על המשפחה, על כולם, ומראים את הדברים האלה, בהחלט מעניין. שייקה, תודה רבה, אנחנו נחזור רגע למירון, מיד נהיה כאן עם עוד אורח. טהור והנורא נכתב ולא נקרא, שנתכוונו בו, ולמען קדושת חסידך נאמן ביתך, אדוננו התנא הקדוש רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בנו, שהלילה ההילולה שלהם, ולמען תפילת רבים רבבות אלפי ישראל בכל מקום המתחננים ומפילים תחינתם לפניך, וחוס וחמול ורחם על כל עמך ישראל ועל כל חיילי ישראל ועל כל אנשי הביטחון ועל כל היהודים בארץ ובכל מקום שהם נמצאים בעולם. תצילם ותצילנו מכל צרה וצוקה, כל נגע ומחלה, כל פחד ומכל בהלה, ומכל מחבל וחבלה, ומכל מכשול ותקלה, כל עבלה ועלילה. תצילנו מן החרב ומן השבי ומן הביזה ומרעידות אדמה ותאונות דרכים. אנא אדוני, עשה למען רבי שמעון בר יוחאי, עשה למען שמותיך הקדושים. ותבטל המגפה הרעה הזאת מעל כל עמך ישראל ומעל כל העולם כולו. ותשכח ולא תזכר ולא תעלה על לב עוד. ותעצר המגפה. תגידו יחד איתי, והמגפה נעצרה, והמגפה נעצרה, והמגפה נעצרה. אמן וכן יאמר השם, ומתוך הצרה תצמח ישועתנו, ויתגלה משיח צדקנו ויבנה מקדשנו. ואנחנו פה פוסקים בבית דין גדול של עשרה, פסק דין כפי שהיה עושה מורי ורבי הגאון, רבי יעקב ניסן רוזנטל, זכר צדיק קדוש לברכה, שהיום, כי היום הזה הוא נפטר, היום 10 שנים להסתלקותו, אנחנו פוסקים במותיו כל העשרה שאנחנו... חזרנו חברים כאן לאולפן, התגובות שלכם ברשת החברתית, מעבר לרבים שמבקשים ברכות, זה פשוט מדהים לראות את זה, ו... אני אומר וחוזר ואומר את זה כל הזמן, זה לאו דווקא אנשים דתיים, יש פה הרבה אנשים שאינם דתיים, אינם חובשי כיפה. צריך לומר, אני אישית לא אוהב את המושג חילונים. אינם חובשי כיפה, והמסורת והדברים האלה מאוד מאוד מדברים וחשובים אליהם. דביר המאור, מזכ"ל תנועת הנוער אריאל, תנועה חשובה שעשה עבודה חשובה. ל"ג בעומר שמח. ל"ג שמח, חג שמח. תשמע, מילה אחת על הנושא הזה של המאבק לזהות יהודית, מה שהביא גם את בר יוחאי למערה. אני מניח שאתם גם מעבירים את הדברים האלה על החניכים וכו'. יש באמת, אנחנו בימים האלה, בימים של מאבק של זהות יהודית, מאבק שאנחנו רואים על הצביון היהודי של המדינה. ממש מאבק, נאבקים, אבל זה לא... אפילו הגדרה של חוק הלאום, כן, להגדיר, להכניס את המילה יהודי, זה... שראינו אפילו ברמה הבסיסית, לא לפני שבכלל שואלים איך אנחנו פורטים את זה לפרוטות.
ורבי שמעון באמת זה הסמל שלו, כלומר, קודם כל מול הרומאים, האמירה שלו של אנחנו נלך עם האמת שלנו עד הסוף, נלך עם התורה עד הסוף, לא מתכופף, לא מוריד, הולך עם, עם הדרך שבה הוא מאמין, ובסופו של דבר דרכו של רשבי הצליחה. אנחנו רואים עכשיו במירון חוגגים את דרכו של רשבי, ורומא לא איתנו. רק הולך וגדל עם השנים כל רק הזמן. רק הולך וגדל, ושנה הבאה בעזרת השם עוד בכפולות. זה גם מה שאנחנו עוסקים עכשיו, באמת, לראות איך מחברים את הדור הצעיר באמת לאותה תפיסה, לתפיסה של אולי דור שאולי פחות רגיל למאבקים, איך אנחנו מחברים אותם למקום כזה של להבין שזה שלהם, שזה שהמדינה שלהם, שזה הערכים שלהם, זה הזהות שלהם. שאף אחד לא עושה לנו טובה, צריך להגיד את הדברים האלה, זה שלנו, מאז ומתמיד, זה לא שלנו כי החלטנו שזה שלנו, צריך לשים את הדברים על שולחן. יש קטע עם אנשי אמת שלפעמים אנשים קצת נרתעים מהם, כי הם אולי קצת דוקרים, כי אולי זה קצת לא נעים. למה אתה לא יכול לוותר? למה אתה לא יכול להתפשר? כן, זה עזוב, לא, תוותר קצת. אבל כמו שאתה אומר, זה לא שלנו, זאת האמת, ועם האמת אנחנו הולכים בגאון, בחינוך ש... כן, אריה, אתה יודע, אני חוזר מהאמת הזאת שלך, המדהימה הזאת, גם כאן בסביבתנו בירושלים הבירה, אנחנו מדינה שלנו, ואנחנו צריכים כל הזמן לפעול כדי להחזיר את הדברים אלינו הביתה, לשמור עליהם כי גנבו אותם במשך השנים, כי עשו פעילויות, כי יש את כל אלה שנאבקים, בדיוק כפי שדביר הזכיר על הזהות שלנו, התודעה הזאת, כל פעם דוחפים לנו בראש המצאות, דברים חדשים, זה לא עוזר להם, הם מנסים לדחוף לנו, לשנות לנו את התודעה, זה לא עובד, אבל חלק מהדברים האלו זה גם הפעילות הזאת, לשמור על נכסי ארץ, לשמור על הדברים של העם היהודי לאורך השנים, ואתה מתעסק בפעילות הזאת כל היום, אמרנו, הזכרנו גם עד כיוון מירון בכלל, ברחבי הארץ, וגם כאן בירושלים בירתנו, אתה גם נתקל בקשיים כל הזמן ובכאלה שמנסים לעצור את הפעילות הזאת. נכון, זה כמו שדביר אומר, עם רבי שמעון בר יוחאי, הוא הזיקוק של העם, על הזהות שלנו, ככה, והיה ניסיון לטשטש את הזהות בתקופתו, ככה גם בימינו, כל נושא של הזכות, לא אגיד זהות, הזכות שלנו על ארץ ישראל, כל פעם מנסים לערער את הזכות שלנו. למה אנחנו צריכים להתיישב פה, ומה הזכויות שיש לנו בחברון, מה אנחנו לא, כל פעם מביאים פעם אחת טענה של דמוגרפיה, פעם אחת טענה של ביטחון, תמיד מוצאים טענות למה להתפשר, כמו שאמרנו מכל, להתפשר, פעם זה היה בזהות, פעם זה גם בזכויות, בזה שזה שלנו, ארץ ישראל שלנו, לא כי אנחנו עלינו, לא בגלל שאנחנו ניצחנו במלחמות, אלא כי היא ניתנה לנו, והיא הזכות המולדת שיש לכל יהודי ביהודי, ואם יש לנו את הזכות, אנחנו לא יכולים לוותר עליה. וזה בדיוק הנקודה שכמו שאסור לוותר על הזהות שלנו, ככה אסור לנו לוותר על הזכות שלנו, ואני הייתי אומר אפילו על החובה שלנו, בין אם זה להתיישב בנגב, איפה שיש בעיות עם הבדואים שגוזלים קרקעות שם על חופשי, ממש, על ימין ועל שמאל, ובין אם זה קורה בגליל, כמו שאמרתי, ממש, עכשיו אנשים, היום לא לצערנו, אבל אנשים נוסעים בדרך כלל כל יום, כל שנה בתאריך הזה, 500,000 פלוס מינוס יהודים עולים למירון, ולאזור צפת, והם רואים את המסטות של הערבים שמתגוררים שם, ואם אתה תיכנס במקרה לאחד מהכפרים שם, אני לא אומר כל הכפרים, יש שם הרבה כפרים ידידותיים. כן, רק כשנגיד ברקע, ראינו קודם את הרב ארוש, ואת הרב בצרי עכשיו, זה הרב בניהו, נכון, כרגע בהדלקה, כן. אני אומר, אז אנשים נוסעים לגליל, והם רואים את ההיקפים, את ההתפשטות של הכפרים והערים שם, והם שואלים, מה אנחנו, למה הם יכולים ואני לא יכול? ואני אומר, יכולים, גם אנחנו יכולים. גם אנחנו יכולים... חייבים. חייבים, נכון. אם פונה אליי לפני שבוע, רואה צון שגר, שיש לו, הוא מזכיר שטח באיזה קיבוץ, והקיבוץ אמר שהוא צריך את השטח שהוא מזכיר לו, מתקשר אליי, הרואה צון אומר לי, אריה, תן לי פיסת אדמה, איפה שתרצה, באזור בין צפת ועד לגבול הלבנון, אני מתנחל שם. כדי להיות חלק מ... מהאחדות שלנו והאחיזה שלנו בקרקע. הדבר הזה הוא, אי אפשר לנתק אותו ממה שגם דביר מקודם אמר, הנושא של הזהות. ובוא, זה אחד הולך עם השני. ארץ ישראל
ועם ישראל ותורת ישראל זה שילוב אחד. אי אפשר לנתק את אחד מהשני או מהשלישי. הם כולם הולכים ביחד. אם אנחנו נהיה חלשים בזהות, נהיה גם חלשים בזהות היהודית, נהיה חלשים גם בזהות שלנו לארץ ישראל, והקרבה שלנו וההבנה שלנו והמימוש שלנו של תורת ישראל. אם נהיה חלשים באחיזה שלנו בארץ ישראל, שכל העניין שלנו הוא הזכות שמוקנית לנו מתוך התורה, נהיה חלשים בתורה ובקיום המצוות ובזהות היהודית שלנו. ולכן צריך לחזק בכל מקום את הדרכים שלנו, גם בזהות, גם בעם ישראל וגם בתורת ישראל. ואריאל, תנועת אריאל, אני יכול לומר לך, כחבר מועצה, אני אומר, אני נחשפתי למה שהם עשו בתקופת הקורונה, אני אומר, זה גם משובב את הנפש, רואה, זה גאווה, הייתי אומר, לציבור, למי שמייצג את הציבור הדתי-לאומי במועצת העיר ירושלים, שאתה רואה את הציבור שלנו, כמה שהוא כזה קטן, כן. עושה כל כך הרבה. קודם כל, אני רק אזכיר שאחרי השידור אנחנו נמשיך, גם כשאני אסיים כאן את התוכנית, אנחנו נמשיך עם השידור ממירון, בשידור חי. אתה רואה את בני הנוער הנפלאים היום, שצמאים לקבל עוד ערכים, לקבל את כל הדברים האלה. הם, בוא נגיד, עובר כאן ליד האוזן, כל הניסיון הזה להנדס לנו את התודעה. כן, זה, כמו שאריה אומר, רואים שאדם מחובר לזהות שלו, אז הוא מחובר לארץ שלו, אז הוא מחובר, אז הכל מתחבר לו. ורואים אולי על דור המייסדים, על חלקים שלו, שכשמתחיל הטשטוש של הסולם הערכים והזהות היהודית, אז גם יש את הניתוק מהארץ ויש את הניתוק מהכל, זה הכל מקשה אחת, זה הכל חבילה אחת. אם אנחנו לא מבינים למה הגענו לפה, מה הערך שלנו כעם יהודי, מה אנחנו, אז אנחנו מפספסים את מה אנחנו עושים פה בארץ ישראל, ומה הזכות שלנו על הארץ שלנו. וזו, ואנחנו ממשיכים בכל הכוח, קדימה, בדרך לבניין אריאל כל הזמן אנחנו אומרים, בדרך עד הגאולה השלמה במהרה בימין. כן, ימים של, אומרים, ימים של גאולה, הרגשה כזאת וכל מה שאנחנו עוברים, אנשים צריכים להבין, זה לא, זה יכול להיות מחר בבוקר, אבל זה לא מחר בבוקר כנראה, יש עוד דרך לעשות קצת, אבל אנחנו בתקופה שעם ישראל מתכנס ליהדות, למסורת, אנחנו מדבר על הרוב, על כל הדברים האלה, כשמנסים לפגוע בנו עם פטיש, נושא של תפילין ראינו. והנושא הרפורמים בכותל, אני היום, צריך... היום, הנשות הכותל היום באו ועשו פרובוקציה, היום כן, בבוקר. כן, אבל צריך להסתכל גם עם כל הניסיונות האלה וכל הגופים האלה ששמים מיליונים, מיליוני דולרים בשביל לשנע את התפיסה המעוותת הזאת לכאן, לתוך הכותל המערבי, מגיע היום, כי קודם כל כל השנה הם לא נמצאים שם, אבל ברחבה שבנו עבורם או שסדרו עבורם, מגיע יום כיפור, אתה רואה מיליון מגיעים, 100 אלף בכותל, 150 אלף, ושם, איך אמרתי בשידור לפני שנה, או קצת יותר, בערוץ 20 כשהיינו בשידור חי, שלחנו מצלמה לשם צרצרים. זה לא יעזור להם. זה לא יעזור להם. עם ישראל מחובר לתורה, למסורת. אנחנו רואים את הסיפור הזה של החגים. אני לא יודע להגיד לך, בשנה רגילה, בל"ג בעומר, אם יש יותר דתיים, או שאינם חובשי כיפה במירון, אני לא יודע מה יש יותר. מי שמסתובב שם, נכון, יש את הקבוצות של החרדים שבאים להדלקה וזה, אבל יש שם המון המון אנשים שאינם דתיים, המון, כמויות. בנקודה מעניינת, מישהו מקודם, בשידור מקודם, לא קלטתי מי שאמר את זה, אמר, אני רואה פה את כל החסידים, וזה ממש לא נכון. מי שמגיע ל... כן, לא, זה לגבי היום היה. היום אולי כן, כי זה ממש מיעוט שבמיעוט, כמה מאות אנשים, אבל מי שמגיע למירון, ואני אומר לכולם, שנה הבאה אתם חייבים להגיע למירון, מי שלא הגיע, חייב להגיע. שמעתי פה אפילו, בועז, אני רואה חסוד, פה בהפקה שלכם, אחד אומר לי, בחיים שלי לא הייתי במירון בל"ג בעומר, אצל רשב"י. מי שלא מגיע לא מבין את העוצמה, שאתה רואה את כל עם ישראל, אשכנזים, חילונים, מבוגרים, צעירים, זה יציאת מצרים. מי שצריך להבין, זה לא שאתה יורד מהמונית או מהאוטובוס הולך מטר. זה מסירות נפש, אנשים עומדים בפקקים שעות, וכשמגיעים זה הליכה צפופה, ממש מעבר בקהל צפוף ודחוס, ואנשים מתעקשים ומגיעים, והמספרים עולים משנה לשנה. בוא, אז מה שאנחנו רואים במירון, אנחנו רואים גם ברוב, סליחה, אנחנו רואים בכותל המערבי. מדי שנה, בוא, סליחות, זה האירוע הבא המכונן שיהיה, שבועות עוד מעט, אבל אחר כך, חודש הסליחות, אנחנו רואים משנה לשנה את המספרים גדלים. המספרים גדלים, זה לא שפתאום הכותל הפך להיות גדול יותר. לא, הפוך, לצערי אפילו הוא קטן, בנו שם ברחבה. למרות שהוא קטן, מספר היהודים שמגיעים לירושלים מדי חודש, חודש אלול ובתשרי לחגים, בסוכות,
הוא גדל משנה לשנה. וככה אנחנו רואים את זה ברשב"י, ככה אנחנו רואים את זה בכל מקום שקשור קצת לנימים היהודים שמתחילים להתקלף. וברגע שהם מתקלפים, היהודים כבר מתחברים. רק צריך לחשוף את הנימים האלו, והם כבר מתחברים לדם היהודי. זה דבר גדול, ואשרנו, אני אומר לך, אני חושב שמה שאנחנו רואים השנה, את הניתוק של בין המשפחות מההורים, והניתוק שלנו גם ממקומות כאלו, כמו קבר רבי שמעון בר יוחאי, או הניתוק מהכותל במשך חודש ויותר. כן. הניתוק הזה, אני רואה את זה כעניין שעכשיו כל אחד צריך, שיהיה לנו את האפשרות, כל אחד צריך לחשוב, תראו, כשיכלתי, לא הגעתי, עכשיו מנעו ממני, אני חושב שעכשיו שנוכל לחזור, אנחנו נראה... אני חייב מילה אחת ממך, כמי שאוטוטו סגן ראש העיר, הרפורמיות מכניסות ספר תורה... היום הבוקר. לכותל, פשוט הזוי. מה, קרן למורשת הכותל זה בכלל בדיחה, כל הדבר הזה. אני הייתי מפרק את הגוף הזה בכלל. כי בחסותו עושים את כל הדברים האלה, צריך לומר את האמת, לא לפחד לומר את האמת. הקרן למורשת הכותל, זה עידוד לדברים האלה, כי להוציא הודעות לתקשורת וכולי לא לעשות כלום. מה עיריית ירושלים? מה אתם הולכים לעשות הרב, בנושא? אני אומר את זה, צערי הרב, כל רחבת הכותל, ואפילו מעבר לה, זה אקסטריטוריה. עיריית ירושלים לא אחראית על הניקיון שם, לא אחראית על הביטחון שם, לא אחראית על הסדר שם, לא אחראית על כלום. ניידת של השיטור הקהילתי לא יכולה לעצור את ההסעות שלהם, לבדוק אם הם הולכים לעבור על החוק ולהכניס ספר? לצערי הרב, אין לנו את הסמכות. אני חושב שזה תפקידה של משטרת ישראל, כי אם אני הייתי, או אם מישהו אחר עושה מהלך דומה, אם זה בכנסייה להבדיל אלף אלפי הבדלות, או במסגד להבדיל אלף אלפי הבדלות, היו עוצרים אותו על פרובוקציה, להפרעה לסדר היום, או בהר הבית. אבל כשעושים את זה בתוך מקום שקדוש ליהודים, תפדל, תחללו. הרי קינג, תודה רבה. תודה רבה לך. חג שמח. דביר המיור, תודה רבה גם לך, תנועת אריאל, מזכ"ל תנועת אריאל. אנחנו חברים, נחזור לשידור במירון, נישאר איתו, תמשיכו לצפות בנו. לילה טוב, בינתיים מכאן, מאולפן בירושלים, תמשיכו לצפות בנו, ממירון. We'll be right back.